זה נורא, כאילו, אני תעשה בה. אני פשוט כל כך אובליביוס. היי. את עצמך עם הדלייס? כן. זה עלייך. אבל האיכות היא די לא משהו, לא יצא בזה מהם. Best I can do. פעם קודמת עשינו את זה בסקייפ, זה בסדר, לא? זה לא היה להתקין, זה רק לחבר משהו אחד שיצא. עכשיו אני כאילו... תקרא לי גור, אבל מה ההבדל אם תקיע מצלמה כבוצה? לא, זה לא אמור לשמיים. לא, זה... יוטיוב עובד עם זה. והכל שלהם. זה גם נשאר אצלם אחר כך ביוטיוב, זה כשהצ'אנל שלי. טוב. זה גם מולד וגם... אז לא זה פשוט. Your own record. וויליאם, מה עם המיניון הזה? עם המיניון? לא צריך לשחק איתו בכלל. סיכון שזה גומר שאני לא הסביק לנו? המון. מיינקים של 80 אחוז. לא, כבר הגיע ל-90 ומשהו. באמת? זה עדיין לא מספיק. תלו למה. אם אתה רוצה לעשות רק ג'נוטייפינג הזה, תוך חצי שעה אתה יכול לקרוא בן אברהם מג'ינום סיקונסים, אבל הלייברי טוב שלו עדיין נורא יקר. כמה? אני לא יודע להיות מזה יותר כמעט שיחקתי. אבל אומרים כאילו ש... כאילו גם עם מגנטיק ספקטרי גנריץ, זה כאילו עולה המון. אני שואל אותך, אני צריך לדבר. למה אתה עושה את זה? אני צריך לדבר. אני אקשיב, אני אקשיב.
Thank you.
אוקיי, אני אשאל נעלה את הציבורי, הייתי תעשו את המגן, יש לה שם, אז אני אולי נעשו את זה.
אני ביולוג פרז, אני ביולוג פרמטיקאי. באמת? כן. טוב, אני אפרוס עכשיו. טוב, אז נדבר גם אחר כך. שלום לכולם. מישהו פה, the someone here does not understand Hebrew? אז שלום לכולם, ברוכים הבאים למפגש השני של DIY Bio Israel. מי שעדיין לא הצטרף לקבוצה בפייסבוק, זה הזמן. יש לנו כמה הודעות מעניינות. קודם נמליץ אותם, כמו שאולי פה בארץ. שיקטוח
מקווה שאני אצא להכיר את כולם, יש הרבה פרצופים מוכרים בקהל. אז בקצרה, לי קוראים עמרי, דוקטורט לצנת אדלסון בביוכימיה בתל אביב, פוסט בסטנפורד, אצל עצום ברומר, ואז התחלתי חברה בשם ג'ימון קומפאלר, מה שמעת עליהם, שלאחרונה אני מכירה לחברה בשם טוויסט, שעושה DNA מאוד זול. ואני עובר עוד סברים, ב-5 לאוגוסט, אז אני אהיה פה יותר מדי. אבל אחד מהדברים שמזמן רציתי לעשות בארץ, שיש בחול, חסר לי שם בארץ, מקום שלא רק נוכל לדבר, אלא גם נוכל לעשות. זה ממש מעבדה ל-DIY bio, לא רק ל-DIY bio, גם לאנשים שרוצים לפתוח חברות ורוצים שיהיה למקום high-end, שהכל מוכן שם, שלא גייסו $2 מיליון, צריך להוציא את זה לבנות מעבדה, אלא כבר יהיה הכל מצוין. אז התחברתי יחד עם איתו בצלת, שבטח חלק מכם מכירים, בעבר בבר אילן, עכשיו נמצא לעצמו איזה מיליארדר, ויש לו מעבדה פרטית משלו, שזה הדבר הכי נדר בעולם, באדם שיצא מהכלא של האקדמיה, שאני מפורח. ואירון זוגר, שהוא עשה הרבה דברים, בין היתר מקים עכשיו קרן לחברות ביוטכנולוגיה בארץ. והמטרה שלנו לפתוח באמת, הוויז'ן זה שיהיה מקום שהוא בבסיסו not for profit, ב-750,000 מטר מרובע של גם משהו כזה שאפשר להתאסף ולהרצות, אבל גם ממש בנצ'ינג וציוד משותף ברמה הגבוהה ביותר, שאנשים יכולים לרכוש דסק במחיר נמוך, או אם אתה חברה לרכוש במחיר סנטן גבוה, לרכוש מקום להתחיל ופשוט להתחיל לעבוד. נוכל גם לעשות אייג'ן בארץ, נוכל לעשות, להעביר הרבה מתי ספר והרבה הדרכות, פשוט באמת לחנך אנשים. עכשיו, כשהייתי בארצות הברית, הייתי מעורב קצת ב-QS, הייתי מעורב בגלוינג פלאן, שעכשיו שזה קצת שם רע, אבל זה התחיל טוב. היה מטרה טובה וזה עובד, יש לי תמונה אפילו, אני החזקתי את הצמח הזורח בבית, זה עבד, יש לא משהו שאפשר למכור. ופשוט חסר לי שאין כזה דבר בארץ. כאילו, חבל לי שהיום אתה רוצה לפתוח חברה, אתה הולך לסן פרנסיסקו, ותקבל אינדי ביום, כמובן $250,000 בצד מעבדה, ואתה יכול להתחיל לרוץ. ובארץ שממה, כאילו, יש המון אנשים שלומדים ביולוגיה, יותר מחשבים, ואין להם שום דבר מה לעשות. כאילו, מלמדים לך בקושי להיות באקדמיה, ואז אם אתה לא באקדמיה, אתה תפק מיוזר, בתעשייה, שאין תעשייה כמעט בארץ. ואין בכלל יזמות, שזה נורא עצוב לי. כאילו, מעט מאוד אנשים. עכשיו, אתמול דיברתי עם בחור מויצמן, שממש פותח ארגון יזמות בויצמן, זה נהדר. מה? שנה, שזה התחיל ממש השנה, מתחיל ב-24 לשביעי. הוא בא לה, אני פשוט לא יהיה בחו"ל, לא יכול לעשות שם, אבל זה מדליק, והלוואי שיהיה יותר כאלה, והלוואי שיהיה יותר אייג'ן בארץ, והלוואי שיהיה יותר חברות בארץ, וחבל לי שאין. אז אותנו קנו, אבל אנחנו, בישראל אנחנו עדיין נשארים ומחפים את עצמנו, אבל מאוד חשוב לי שיהיה משהו בארץ, שיהיה לי למה לחזור. אז רק שתגידו מה אנחנו עושים, גייסנו 180,000 שקל כסיד ראשוני, זה נועד לבחור אחד שהולך להיות היזם, שהולך להריץ את המקום, למשכורת לחצי שנה וקצת ליגל וכדומה, להקים את המקום, להכין את הפיץ', והמטרה היא באוגוסט, אנחנו בראשון אוגוסט יהיה לנו את הכסף, בחודש אוגוסט אנחנו מכינים את הפיץ', ואז בספטמבר ניגשים כבר עם היזם וכל מיני אנשים, high net worth, שאנחנו מכירים, בשביל לגייס בין 15 מיליון דולר, זה אמור להיות מקום high-end. הכסף הזה נועד לרנוי של איזה, לפחות 4 שנים, ולרכוש את הציוד הראשוני, שהכל יהיה ברמה מאוד גבוהה, ומשכורות לטכנאי בשני, טכנאי של יום ולילה, כי הוא עושה 4 שעות, ומישהו שינהל את המקום. המטרה היא שאחרי 4 שנים, זה יהיה מקום שיתחו מחזיק את עצמו. אז זה לא אמור להיות מקום שעושה מיליון אינסוף כסף, אלא לפחות שמהאנשים שעובדים שם, הוא מחזיק את הקונסימובול והריאגנטים, את האור דולק וכדומה. אז זה מה שאנחנו עושים, ותקווה, זה יקרה, אני חושב מה שחסר, להוריד אנרגיית האקטיבציה, צריך את היזם הזה, שיכול שש חודשים לקבל משכורת, זה הפול טיים ג'וב שלו, אני חושב שיש הרבה אנשים שמאוד מעוניינים בתחום הזה, והרבה אנשים שרוצים לשים כסף, שסוף סוף יהיה איזה גרעין כזה נוקלציה של ביולוגיה סינתטית בארץ, אז זה מה שאנחנו עושים, ובתקווה, אתה יודע, לפני ירושלים עוד מעט, כבר היה לנו את המקום שלנו, עכשיו אני אקרא לו נטע, אנחנו מסבורים על זה עליי. בין גדר לחדרה, יד רכבת. זו ההגדרה שלנו, אנחנו חופשים מקום עכשיו. אבל יכול להיות רחובות, יכול להיות רחובות כל הדרך לחיפה, אלא יש שם בניין חדש למדעי החיים. עדיין לא יודעים חופשים. אבל האידיאלי, תל אביב, כי זה במרכז של הכל. אבל לא סבור. אחד מהסיבות שאנחנו מוצאים יזם במשכורת לחצי שנה, שמחפש את המקום. אוקיי. ויש לי פה קצת... שוואג של טוויסט, אם אתם רוצים להבין, אנחנו מכינים DNA היום,
על צ'יפ, שפה יש מיליון אוליגוס, עשרות אלפים גנים על צ'יפ אחד, אשמח להראות לכם. עוד מה שאנחנו רוצים לשתף לך זה שפוידגיטה, שנגיע את קורס הביולוגיה. תספר על הקורס שלך. כן, עכשיו? אבל הייתי מגיע את קורס שיהיה פתוח לכולם, בחינם, ביולוגיה, מסתובב סקר שרוצה לראות את מה אנשים יודעים מראש. יש לנו פה גם את קרן שמעניינת בסיבילוגוסט מפגש של גרווי ביו בתל אביב, שאנשים רוצים להתחיל לחשוב על פרויקטים, יפגשו כל שבוע. יש לנו פה את אמיר מגיקון, רוצה להגיד כמה מילים עכשיו, אחר כך? איך שמסתדר? אז עדיף אחר כך. גיקון זה מפגש שקורה כל שנה, נכון? של מייקרים בארץ, והם רוצים להכניס גם אספקט של ביו, אז מוזמנים לפנות אליו לשאלות. עוד יוזמה שאני מנסה לעשות זה להביא אירוע של סינגל בטא אקטיבייט לארץ, אני זה אסתדר איתך גם. ג'ון קולברס מגיע שבוע הבא. אני יודע, דימרתי כמו עם קרן, נכון? אז זה אירוע שמיועד לקהילת הסטארט-אפים הביולוגיה סינתטית. כל מי שיש לו רעיון לחברות בארץ שאיכשהו קשורות לזה מוזמן לדבר איתי, או אנשים שמעוניינים לעזור עם זה. והמפגש הבא יתקיים בעוד שבועיים בפה מקס, מקס פעמים ליד. היום עוד חודשיים, סליחה. תאות שלי, עוד חודשיים, במקום אותה שעה, אז הוא יעשה, הוא יעביר הוצאה על DIY אקופוניקס, שאלות אליך אחר כך? ויש לנו פה עכשיו את ניב, תציג את עצמך. אני ניב, אני פרסטור במכון ויצמן, עסק בחיידקים ביום יום, קצת ממה שהיום נוהגים את כל הביולוגיה הסינתטית, הרבה מטאבוליזם, הנדסה מטאבולית של כל מיני מסלולים לא טבעיים ואיקולי. מכיר את איליה, העבודה המשותפת במכון, ומצא מאחל איזה דברים שלנו. נצא לי דבר כאן להצטרף למידם לזמן היפה הזה. אני אדבר לנו קצת על DIY Evolution, שזה הרבה רבולושן באופן כללי, ומה שיש לנו הרבה מעבדות. וקצת באמת, אם מישהו מעניין לקחת את מה אישית, ואולי מחוץ לכלא האקדמי, לנסות להריץ גם ניסויים דברים בבית. מקווה שזה יהיה בשבילו איזשהו אינטרו זריז, שיכניס אותו מהר לעניינים, ויעבד איזשהו זריז על הרגליים. השבילי אמר לי להניח את הסדר בביולוגיה, ואני ממש סקרן אם זה באמת המצב. אני יודע שדוקטור אחד בביולוגיה כבר יש לנו פה. השאלה מה מעבר, מי פה למד ביולוגיה באיזושהי מסגרת, מה נגיד האקדמית לפחות? אוקיי, אז הרוב המוחלט, מה זה הפוך? מי לא למד ביולוגיה בכלל, בשום מסגרת? אוקיי, אז מה, אז רגבי שלמדו ביולוגיה, אז רגבו מה כן למדת? אתם שמים את הסקרנות של איפה אנחנו עומדים? אוקיי, אז לא נניח ידע בביולוגיה, אבל בכל זה קצת מאתגר לדחוף בכמה דקות שיש לנו את כל ה... 4-5 שנות לימוד המיותרות שבדרך כלל תואר תארים ראשונים בביולוגיה לוקחים, ראשונים מתקדמים, אז ספרו אם אני אקצר ואגיד כמעט במה תקשיב. ביולוגיה 101, בגדול סכמה שמסכמת לכם בשנתיים הראשונות באקדמיה. העולם שלנו אטומיסטי, מורכב מחומר, האטומים היהודים יתחבר ביחד, ייצור מולקולות, המולקולות יתחבר ביחד, ייצור מקרו-מולקולות, איפשהו פה באמצע, קרה איזה נס קטן, והמקרו מולקולות האלה פיתחו את היכולת להשתכפל ולאגור אינפורמציה באופן עצמאי, ולמדו לנו בעצם היצורים החיים עם תאים ראשוניים. הם שלבים יותר מאוחרים, התאים האלה מסתדרים לקמות, אצל חלק מהיצורים, יותר, כמו נקרא לזה, מפתחים, איברים, ובסוף אורגניזם רב-תאים שלמים. הביולוגיה המעניינת לדעתי, כל אחד ה-90 שלו, ולדעתי מתרחשת פה בשלב הזה, המנגנונים המולקולריים הבסיסיים, שבעצם מאפשרים את הקיום של היחידה המדהימה הזאת שנקראת תא, שהיא בעצם, נקרא לזה, היחידה האטומיסטית של ביולוגיה,
שהיא בעצם מכילה את כל הפונקציות הנדרשות למה שאנחנו קוראים לו בחיים. הדבר הראשון שצריך ללמוד על איך התאים האלה בעצם פועלים, זה מה שנקרא הדוגמה המרכזית של הביולוגיה. אני לא צריך ממש להיכנס למה כל הדברים האלה בדיוק אומרים, אבל יש לנו DNA, שזה לצורך העניין איזשהו hard disk, שבעצם השיר מקודד אינפורמציה, ממש בביטים גנטיים מולקולריים, אבל זה פשוט אינפורמציה מקודדת בביטים. האינפורמציה הזאת היא, כמובן שאינפורמציה שעצמה מעולם לא עשתה שום דבר בעולם האמיתי, היא פשוט נמצאת שם. האינפורמציה הזאת היא מועברת דרך מערכות תאיות, שלנו שלהם את הדיבור, עד שהיא בעצם מגיעה לשלב שהיא מתורגמת, בדומה למדפסת 3D printing, שבעצם יש איזשהו פייל שפשוט יושב שם בתוך הדיסק און קיר, ואיך שאתה לוחץ קונטרול פי, פתאום נוצר לך איזשהו עצם מכני, איזשהו אקטואטור שבעצם יודע לעשות... נראה, תלחיץ אותי. שיודע לעשות דברים בעולם האמיתי, לעשות להוציא לפועל איזושהי פעולה מכנית, איזושהי פעולה כימית, אבל ממש להוציא לפועל את האקשן. ובכל האורגניזם, אפילו הפשוט ביותר, יש לנו הרבה ביטים של אינפורמציה, שמתודדים לתשוב להרבה פיילים שנקראים גנים, והפיילים האלה בתורה מתורגמים להרבה מכשירים שבעצם מאפשרים אותם חלבונים, מי שלא שמע את המילה אף פעם, שזה אותם בעצם אקטוארים ביולוגיים, שבעצם מאפשרים להוציא לפועל את הביולוגיה, את הפעולות הבסיסיות הדרושות לקיום חיים. ובסופו של דבר, כל הנס הזה מתחבר ביחד ליצירת האורגניזם, שזה יכול להיות אנחנו, אבל גם הרבה מאוד יצורים אחרים שחוקים את הכוכב הזה איתנו, ואנחנו חיים בתוך הסביבה, שזה בעצם תנאי המגרש הפיזיקליים, שבתוכם נוצרנו, ובעצם אנחנו מקיימים, או כל יצור חי, בעצם מקיים איזושהי אינטראקציה וציפה בלתי נפסקת עם הסביבתו, וזה בעצם החיים, אותו אינטרפליי בין האורגניזם, שמצד אחד הוא מערכת שמכילה אינפורמציה סבורה משל עצמה, עם יכולת להוציא לפועל כלים שמקודדים בתוכה, ומצד שני האינטראקציה מהסביבה שמשפיעה על המערכת הזאת, ואנחנו בתור אינטראקציה משפיעה על הסביבה, וזה כבר סיפור אחר. אז זה אחלה, זה באמת סוגר, אני מקווה, את נגיד את השנים הראשונות של מה צריך לדעת הביולוגיה. באמת, אם אתה עכשיו נכנס ומפרק לשלבים, מה בדיוק כל דבר שמה אומר, ומה בדיוק המנגנונים, אז זה באמת יכול ללמד אותנו איך אורגניזמים פועלים, ממש לרדת לרמת הנאץ אנד בולטס, כמה שהמדע כיום יכול להביא אותנו, לאיך אורגניזם מסוים, כל אחד האורגניזם החבים שלו, זה חלק זה חיידקים, זה חלק זה אנשים, כל אחד יכול את הפרטי שלו, איך באמת האורגניזמים פועלים. אבל בשיחה הזאת, אנחנו רוצים להגיע לנושא שהוא טיפה אחר, הביולוגיה כיום מאפשרת לנו לחקור בעצם את היצורים שקיימים, כמו שהם בקונסטרוקציה הנוכחית שלהם בעולם. אבל מה זה אומר בתמונה יותר רחבה? האם היצורים החיים האלה הם בעצם איזשהו שטנץ קבוע, שנוצר ככה מאז ראשית החיים וישר ככה לנצח, או שבעצם החיים זה איזשהו תהליך איזשהו יותר דינמי, איזשהו נגזרת בזמן שמשתנה, ובעצם שאלות כאלה מביאות אותם לפרספקטיבות הרבה יותר רחבה, למה בעצם יש כל כך הרבה יצורים, מה אנחנו יכולים ללמוד מזה, ואיך יוצא בזה. וכל השאלות האלה מתכנסות באופן די צפוי, לאיזשהו רעיון, קונספט, שנקרא אבולוציה, ובאמת חשבתי הרבה איך, מה הדרך הכי טובה לסכם לקהל שלא בהכרח למד את זה באופן מסודר, מהי אבולוציה, וכמו כל בוגר דור ה-X, Y, whatever, אמרתי, טוב, למה שאני בעצם עכשיו הזה לבד, אם יש את האינטרנט, בוא נשאל את האינטרנט, מהי אבולוציה, מהי אבולוציה, ואני חייב להגיד שהאינטרנט כאילו לא עושה עבודה טובה, זה בדרך כלל מאלץ אותך לנבור לא מעט, אבל אחרי שאתה נובר, הצלחתי למצוא משהו שבאמת סיפק אותי בתור תשובה לא רעה בכלל, ואני רוצה להפלוק איתכם את הסרטון החביב הבא, שבתקווה נספר לכולנו מהי אבולוציה. מה שלמה. כן, אתה יודע, כל הקליקים פה זה לא בשבילנו, תביא לנו מוסדות.
Stevie Glenn presents, what exactly is evolution? In biology, evolution can be defined as any change in the heritable traits. Those are physical traits like fur color in mice, spots on the wings of butterflies, or instinctive behaviors like the way that dogs greet their friends with a sniff, within a population across generations. This definition can be a bit confusing, so let's see how it works. All healthy living things, from single-celled amoebas to flowers to dolphins, are capable of reproduction. We have children, we make copies of ourselves. We do this by duplicating our DNA and passing that DNA on to future generations. DNA is a chain-like chemical stored inside each one of your cells, which tells them how to grow and function. Your DNA contains coded information on how to build you. The information in your DNA is different than that of, say, a daffodil's DNA, which is why you look and function differently than a daffodil. The information in your DNA is slightly different than that of Elvis Presley, which is one of many reasons you don't look or act quite like he did. Single-celled amoebas and other simple creatures reproduce by copying their DNA inside their guts, moving both copies to either side of their body, splitting in two right down the middle, and then growing back to full size. If all goes well, the two new amoebas will be exact copies of each other, but in nature, things aren't always perfect. When DNA is being copied, errors can occur which modify the DNA code. This is what we call a DNA mutation. These mutations, which happen completely on accident and randomly to any part of the DNA strand, can produce variation in the body shape and function of the creature who inherits the modified DNA. In this case, our new little friend has an arm that stretches extra long. If he survives long enough to grow and reproduce, that extra stretchy arm, which is now coded for in his DNA, will be passed on to his children. Evolution. Any change in the heritable traits within a population across generations has officially occurred. If you were to go back in time just a few thousand years, you'd find that all dogs, for example, originally evolved from an ancestral group of gray wolves. The evolution of those wolves from generation to generation was guided by humans. People were selecting wolves from the traits they liked, letting them breed, and then only keeping the puppies with the most desirable traits. As time went on, different breeders preferred dogs with different features, some selected for large size, some for small size, some for brains, others for brawn. Today, wolves have branched out into hundreds of breeds, very few of which look and behave much like their ancestors. Isn't evolution random? To do something functional like turn a wolf into an adorable mini poodle, random evolution had to be carefully guided by an intelligent dog breeder. Researchers claim that all mammals evolved from an ancient shrew-like creature, but the difference between a shrew and an elephant is far greater than that of a wolf and a poodle. Who guided that process? Who was the breeder? In the mid-1800s, two men, Charles Darwin and Alfred Russel Wallace, independently discovered that a breeder is not necessarily needed. There is another force capable of guiding random evolution to produce order and complex function. They called it natural selection. What is natural selection? Natural selection is one of several key concepts contained within the theory of evolution. For thousands of years, farmers have been taking wild plants and animals, and through the process of selective breeding, have sculpted the original wild forms into new domestic forms, much better suited for human use and consumption. The process is slow but simple. If a single plant produces 100 seeds, most will grow to be nearly identical to the parent plant. A few, however, will be slightly different. Some variations will be undesirable, smaller size, bitter taste, vulnerability to disease, and so on. Other variations will be highly valued. Thicker, sweeter leaves, for example. If a farmer only allows the best plants to reproduce and create seeds for the next crop, small positive changes will add up over multiple generations
eventually producing a dramatically superior vegetable. You might be surprised to hear that broccoli, cauliflower, kale, Brussels sprouts, and cabbage are all just different breeds of a single type of weed commonly found along the shores of the English Channel. The evolution of this original plant into all the varieties we see today was carefully guided by different farmers around the world who simply selected for different traits. It's important to note that the farmer doesn't actually create anything. Random descent with modification creates new traits. The farmer simply chooses which of those new creations are allowed to reproduce and which are not. Darwin proposed that nature itself is also capable of selection. It may not have an intelligent brain like a farmer, but nature is an extremely dangerous place in which to live. There are germs which can kill you, animals that can eat you. You could die of heat exhaustion. You could die of exposure to the cold. When parents produce a variety of offspring, nature, simply by being difficult to survive in, decides which of those variations get to live and reproduce, and which do not. Over multiple generations, creatures become more and more fit for survival and reproduction within their specific environments. Darwin called this process natural selection. Since Darwin first put forth his idea in the mid-1800s, natural selection has been studied and witnessed numerous times in nature and in the science lab. What started out as a mere idea is now officially an observable fact. Natural selection is the process by which random evolutionary changes are selected for by nature in a consistent, orderly, non-random way. Through the process of descent with modification, new traits are randomly produced. Nature then carefully decides which of those new traits to keep. Positive changes add up over multiple generations. Negative traits are quickly discarded. Through this simple, ongoing process, nature, even though it does not have a thinking mind, is capable of producing incredibly complex and beautiful creations. I'm John Perry, and that's natural selection stated clearly. אז תודה לג'ון פרי, stated clearly. זה באמת אחלה מיזם, מרגיש כולם to Google it ביוטיוב. אבל אני יכול לדמיין שזה לא מעט אינפורמציה למי ששומע את זה פעם ראשונה, וגם מי ששומע את זה פעם שנייה, שלישית ועשירית, עדיין המשמעויות העמוקות שזה צריך לשקוע, אז בואו ננסה לעבור את זה לאט בזהירות, ורק לוודא שכולם באותו עמוד. אז בעצם התנאים הכרחיים לקיום את התופעה שנקראת אבולוציה, בעצם אנחנו חייבים reproduction. אורגניזם חייב לשכפל את עצמו, להיות מסוגל ליצור העתקים, על מנת שאבולוציה תוכל להתרחש. התנאי השני הוא וריאציה. מן הסתם, אם בהגדרה כל העתקים יהיו זהים, שום דבר לא יכול להשתנות. אבולוציה מבוססת על זה, שבתהליך יצירת העותק, בעצם נכנסים שאיזשהם שינויים רנדומליים. זה לא יפתיע, כי גם כאלה שבאים מתחומים אחרים שהם לא ביולוגיה כמו דם עכשיו, יודעים שזה פיזיקלי בלתי אפשרי להעתיק אינפורמציה בצורה משלמת. אתה יכול להכניס מנגנוני תיקון, אתה יכול לנסות להוריד את קצב הטעויות, אבל העתקה בצורה מושלמת היא דבר שהוא בלתי אפשרי פיזיקלית, וככל שאתה רוצה להוריד את קצב הטעויות, אתה צריך להשקיע יותר אנרגיה. כך יש חסם על המנגנונים הביולוגיים, על הפידליטי, שבהם הם יכולים לשכפל את ה-DNA שלהם, ומכך בהגדרה, בתהליך השכפול והעמדת התאצאים נוצרים טעויות. הטעויות האלה יכולות להגיע, מה שנקרא DNA mutations, שבעצם הן טעויות רנדומליות. שלבים יותר מאוחרים, הטבע פיתח מנגנונים נוספים ויותר יצירתיים על מנת ליצור וריאציה בצאצאים. היום אנחנו במסגרת השיחה הזאת ננסה להישאר בסקופ של המוטציות. התנאי השלישי, אנחנו צריכים בעצם איזושהי סלקציה. אנחנו צריכים איזשהו כוח, בין אם זה יהיה כוח מלאכותי כמו ברידר, או איזשהו כוח טבעי שקיים בעצם היותו של הטבע בנוי, כמו שהוא בנוי בו מספר רב של אורגניזמים נבחרים במספר על כמות משאבים מוגבלת, וצריך להיות סלקציה. זאת אומרת, צאצאים או העתקים מסוימים צריכים להיות מסוגלים לשרוד את הסביבה בצורה שהיא עדיפה על עותקים אחרים. אם ייצרת וריאציה,
אבל כל הווריאנטים מגיבים וסורגים בסביבה באותה רמה, מן הסתם לא תתרחש אבולוציה. היכולת הזאת של וריאנט ספציפי, אפשר לקרוא לזה אמבה עם יד טיפה יותר ארוכה, או פתול עם שיניים יותר חדות, היכולת שלו לשרוד בסביבה, זאת אומרת, באמצעות האינטראקציה, הוא מותאם יותר לחיים סביבתו, אבל כן, שורד יותר טוב, בסדר, במשמעות הביולוגית הפשטנית, מסוגל להעמיד יותר צאצאים לדור הבא, זה מה שאוהבים לחנות בשם פיטנס. לא בטוח מה המונח העברי המדויק, אולי שרידות, אבל זה מונח שאנחנו בדרך נשתמש בו בהמשך. והתוצאה של שלושת התנאים המקדימים האלה, היא שבעצם קיימת אמפליפיקציה של וריאנטים שבהם הפיטנס הוא גבוה יותר. זאת אומרת, כמו שראיתם בסרטון, צמח יוצר המון זרעים, אבל אם צמח אחד, וריאנט ספציפי אחד יותר מותאם לסביבתו, יכול לשרוד שנת בצורת, יכול לגדול בסביבה יותר מלוכה, אז בשנה שאחרי זה הוא יהיה זה שישרוד והוא זה שיעמיד את הזרעים של הדור הבא, אז התכונה הזאת הולכת ותתפשט. הדינמיקה הזאת, שבהם וריאנטים, הרכב הווריאנטים באוכלוסייה משתנה כפונקציה של הזמן, זוהי בעצם האבולוציה. אנחנו יכולים לראות את זה פה בסיכום קצר של מה שקרה בסרט. יש לנו אוכלוסייה, האוכלוסייה הזאת מכילה וריאביליות בתכונות שלה, הטבע בעצם מגיב באופן דיפרנציאלי לכל אחד מהווריאנטים, במקרה הזה על ידי זה שכמה מהווריאנטים פשוט לא מגיעים לגיל העמדת הצאצאים, וכפועל יוצא מזה, הרכב האוכלוסייה ישתנה בדור הבא. מה שנחמד, ומה שבסופו של דבר הכרחי כדי שיבצר העולם הביולוגי הקומפלקסי והמופלא שאנחנו רואים סביבנו, זה שהתהליך הזה בעצם הוא דינמי והוא לא נפסק אף פעם. ולמה זה? כי גם כשהאוכלוסייה הגיעה לאיזשהו הרכב חדש, בהגדרה הצאצאים שלהם גם הכינו איזה שהם וריאציות משלהם. זאת אומרת, יש פה שני כוחות מנוגדים, מצד אחד הסלקציה מצמצמת את האוכלוסייה לווריאנטים עם פיטנס גבוה, ומצד שני, הווריאביליות שבהעתקת החומר הגנטי לשנים הבאות, מחזירה בכוח את הווריאציה, לפעמים על רקע אחר, על רקע של הפיטר אורגניזם, ובעצם זה לופ שזה סוגר את המעגל, ומן הסתם גם הסלקציה לא נפסקת. יכולות להיות תקופות יותר קשות, תקופות פחות קשות, תקופות שיש יותר חיות טורפות, פחות חיות טורפות, אבל בהגדרה, בטח בטבע, הסלקציה, התחרות לעולם אינה נפסקת, ובעצם המעגל הזה ממשיך להסתובב. וכמו שהוא מסתובב, ככה אנחנו רואים במבחן תוצאה, נוצרת המערכת הטבעית, הופכת יותר עשירה ויותר מורכבת, ברמת הקומפלקסיטי של העולם ועולם. יותר קל, לפחות לי, לתפוס את הקונספט הבסיסי, שבאמת שמדברים על ברידינג. אבל מה זה ברידינג? ברידינג זה בעצם הצורה הכי טבעית, של Directed Evolution. זאת אומרת, המנגנונים הביולוגיים שדיברנו עליהם, ה-Reproduction וה-Variation, יוצרים וריאנטים, אבל עומד שם בן אדם שמסתכל על כל הווריאנטים ואומר, רוצה אני אשכפל, אני אזרע בשנה בדור הבא, ואת כל האחרים אני לא זורם. ובעצם זה בעצם מקביל לתהליך שקורה בטבע באופן טבעי, אבל כשפה עומד בן אדם, והוא מחליט באופן יזום מה לעשות. והניסיון האנושי, וטוב שכך, לאור העובדה שכנראה זו השיטה היחידה שבה היינו יכולים לקלקל את כמות האנשים שנמצאת היום על כדור הארץ, מה שבאמת אתה יכול להגיע לאורך מחזורים איטרטיביים של ברירה, reproduction וסלקציה, להגיע לפנוטיפים מאוד משמעתיים. זאת אומרת, אתה יכול, באמת במבחן התוצאה, האורגניזם, משהו איך הוא נראה, משהו יודע לעשות, מה התכונות שלו, להתרחק כברת דרך מאוד משמעותית מנקודת ההתחלה, באמצעות התהליך הזה של מחזורי ברירה איטרטיביים. וכל מי שראה, למשל, תירס, את התירס הקדום, שממנו התפתח התירס המודרני, יכול מאוד לראות שזה חיה אחרת. היא פשוט היא נראית אחרת, היא מתנהגת אחרת, המאפיינים הביוכימיים שלה אחרים, והיא בטח לא נוחה לאכילה, מזינה, ומתנהגת בשדה כמו התירס המודרני. וזה אפשר להגיד בעצם כמעט על כל דבר שהחקלאות מטפלת בו. חקלאות וחיות משק, בעצם זה הוכחה, ניסוי שנמשך כבר קרוב לכמה עשרות אלפי שנה, ב-Directed Evolution, שבו הבן אדם לוקח אורגניזם ומפעיל עליהם את הלחץ הברירתי הזה, כדי לקבל פנוטיפים שהם פנוטיפים שטובים לו. הטבע
המבחן הוא ברור, בטבע זה מבחן האש, מה ששורד זה מה ששורד, לבן אדם יש את הפריבילגיה, זו תנאים שהם לא תנאים טבעיים, כן? שדה שמשקים אותו ומזבלים אותו, זה בטח לא מה שקורה שזה זרע מתנופף ברוח ונופת איזשהו מקום רנדומי, והפריבילגיה הזאת היא מאפשרת לו להפעיל איזשהו סוג של ברירה שבה הוא האדון. מה שמדהים, שזה באמת לוקח הרבה זמן עד שזה שוקע, שמאיזושהי סיבה, לא צריך, הטבע בנוי בצורה כזאת שלא צריך להיות שם מישהו שיעמוד ויגיד, אתה תגדל, אתה לא תגדל. בעצם העובדה, האינטראקציה בין הסביבה לאורגניזמים אחרים, לחוקים הפיזיקליים, יוצרת מצב שבעצם הטבע בעצמו, הטבע בית מידי, כן, לא ברור בכלל מה שאני אומר לטבע למה אני מתכוון, מבצע איזשהו תהליך ברירתי של הדיסנדנט הזה, הצאצא הזה יגדל בצורה יותר טובה מצאצא אחר, כרגע במצב שקיים היום בתנאים הנוכחיים, וזה בעצם מתרגם לאותם שינויים פנוטיפיים שקורים לאורך הדורות באופן טבעי, בלי שיש שם אף אחד שיגיד, אתה תגדל אתה לא. ואיפה אפשר לראות את זה, כמובן ניסוי הקלאסי של, לא ניסוי, הצפית הקלאסית של דרווין, של הפינצ'ז, אותם ציפורים, ביי גלאפגוס, שהם בעצם רואים שבכל אי יש וריאנט אחר של אותו פינץ' שמותאם באופן הפנוטיפ שלו, זאת אומרת, התכונות המכניות, פיזיקליות, ביוכימיות שלו שונות, בצורה כזאת שנראה כאילו הוא נוצר במיוחד בשביל לחיות באותה סביבה שבה הוא חיים. יש כאלה שחיים באיים שבעיקר יש להם הולכים למצוא צעצוף, אז יש להם כזה איזשהו מקור ארוך, יש כאלה שחיים באיים שבהם יש יותר רגוזים קשים צריך לפצח, אז יש כזה מקור שנראה כמו צבת, ובעצם הטבע, בלי שאף אחד אמר לו, לזה צריך להיות, כאילו איך עובד מהנדס אנושי, הוא אומר, אני רוצה לעשות את זה, אז אני אתכנן שזה יהיה ככה, כדי שהפונקציונליות הזאת אני אוכל לממש אותה. הטבע, באמצעות המחזורים האיטרטיביים של ברירה טבעית, בעצם מצליח להגיע לדיזיין האלה, אבל בלי איזשהו סנטרל דיזיין, רק בעצם הפרופגציה והסלקציה, הטבע בעצמו בוחר את אותם פונקציות, ומצליח לפתח את הפונקציות האלה, לנוב. וזה כמובן דוגמה אחת, אבל כשאתה מסתכל על עץ החיים עצמו, אתה מבין שבעצם זה קרה בכל מקום. זאת אומרת, העושר הזה של חיים שאנחנו רואים, זה ככל שאתה יורד לרזולוציה המכניסטית שלו, אתה מבין שבאמת זה מדובר בהנדסה, אם אפשר לקרוא לגבי, יש שם יכולות הנדסיות מדהימות, להוציא לפועל פעולות מורכבות ומתוחכמות, כן, מכשירי חישה, העיניים שלנו, סונאריים של הטלפים, לביוכימיה, היצורים החיים כדי ניסיון מסוגלים לשרוד, צריכים לבצע ביוכימיה, שהיום גם במבחנה הטובי הכימאים האורגניים לא מצליחים להגיע לקומפלקסיות ולאחוזי ייל וליעילות האנרגטית שבה הביוכימיה הביולוגית מתפתחת. כל אלה דוגמאות, באמת לדברים שהתפתחו מעצמם, רק מתוך אותו עיקרון, ייצור וריאנטים, בחירה של אלה שעובדים, וסגירת המעגל לייצור וריאנטים חדשים מהם. וזה נראה את חיים מאוד מרשים, אבל את החיים האמיתי הוא עוד יותר מרשים, זה הרבה יותר דומה למשהו כזה, וגם אם זה לא כזה כך דומה למשהו כזה, כל החלק הזה זה בעצם רק יצורים אוקריוטיים, וכמו שאנחנו מרצפים יותר אורגניזמים ולומדים יותר, מסתדר שהחלקים האלה של בקטריה, או איזושהי צורת חיים מהן שנקראת ארכיה, בעצם הגודל שלהם, אם תעשה בפרופורציה, זה מכסה את גוש דן, אז הביוספירה קיים בה כושר עצום של פינוטייפס, של יכולות, והוא כולו צמח מתוך אותו עיקרון יחיד אחד, שזה האבולוציה. באמת, אם יש משהו אחד שחשוב לדעת בביולוגיה, זה את אותו עיקרון אבולוציוני, גם לא יודע מי אמר, אבל מי שאמר ש-Nothing makes sense in biology except for life evolution. זה בעצם הכוח המרכזי שמפיל את כל החליפות של הפאזל, ולא את כולו ואת רובם, בתמונה אחת קוהרנטית. זה בשלב המוטיבציה. ואם זה המוטיבציה הפילוסופית, אני יודע שיש הרבה אנשים שהמוטיבציה הפילוסופית הזאת לא מדברת אליהם, אז אפשר לשאול שאלות יותר פרקטיות. בסדר, נחמד, ציפורים, מה אכפת לי איך להתפתח ציפור עם מקור כזה או ציפור עם מקור כזה? אז אותו תהליך אבולוציוני הוא בעצם הכוח או העיקרון שבעצם מעצב בצורה דינמית את הביולוגיה. עכשיו זה גם נשמע איזשהו קשקוש מונפץ, אבל הבעיה שהרבה מאוד תופעות שהן מאוד מעניינות ונוגעות לנו באופן אישי כבני אדם, במהותן הן תופעות אבולוציוניות ביולוגיות, שזו היכולת של חיידקים לפתח עמידות כנגד מולקולות אנטיביוטיות,
או ויראל אפידמיקס, מגפות ויראליות, כמו איידס או שפעת הרופות למיניהם, הן תופעות אבולוציוניות במהותם, גם טיפולים בסרטן, היכולת של סוגי סרטן מסוימים שכבר הצליחו לטפל בהם ולהשיג אפקט קליני משמעותי, פתאום באמצע הטיפול רואים רגרסיה, והסרטן מוצא דרך לנצח את הטיפול, ובאמת ברמות של sustainability וחקלאות, pesticides, יש עכשיו אורגני זה מאוד, מאוד באופנה, אבל האמת כרגע, כיום, זה שאין דרך להכיל את העולם בלי שימוש באותם חומרים, והמאבק הבלתי פוסק בין חקלאות, מעשה ידי אדם, לבין הטבע שמנסה בצדק לקחת את שלו, גם המאבק הזה מנוהל על ידי חוקים אבולוציוניים. אז בואו נראה, זה הרבה טענות, בואו ננסה לקחת טסט קייס אחד ולפרוט אותו למטה, אז בואו נסתכל על האבולוציה של אנטיביוטיק רזיסטנס, אבל זה תהליך שהוא מקביל לחלוטין לאותו האבולוציה שראינו בסרטון. אז יש לנו חיידק, חיידק משתכפל, הוא פשוט גדל, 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 ואז מתחלק לשניים באמצע. תהליך הגידול הזה הוא מעתיק עותק נוסף של ה-DNA שלו, וברגע שנוצרים שני עתקים, הם פשוט החיידק מתחלק, וזה בעצם ה-reproduction. זה קורה כמובן בצורה אקספוננציאלית, וכל חיידק משתכפל, הם עושים את זה מהר מאוד. החיידקים המהירים ביותר, הם פוסם, עצו חיידק שמשתכפל כל 10 דקות, אבל הם מאוד מרשים מבחינה ביוכימית, אני יכול לסנטז את כל אותם הרכיבים כל כך מהר. ולמרות שיש מנגנוני תיקון, והפידליטי, היכולת של חיידק להעתיק ביטים של אינפורמציה בתהליך השכפול, היא מאוד מרשימה, אפילו בקנה מידה דיגיטלית, דיבייטבול אפשר לדבר על זה יותר מוכר, עדיין נוצרים וריאנטים שהם מכילים שוני, שוני באותה תוכנית, באותו קוד שמכיל את החיידק. עכשיו פה תמיד מצויר שיש איזשהו וריאנט אחד, והוא זה שהולך לדפוק אותנו אחרי זה עם האנטיביוטיקה, אבל האמת שיש הרבה וריאנטים, זאת אומרת, זה לא שנולד ספציפית, אי שם מופיע אותו חיידק, יש הרבה וריאנטים, העתיד שימים יגידו איזה מהווריאציות האלה מעניינת, חשובה, ויהיה לה השפעה על העולם, וזה היא וריאציה שסתם הייתה שם ותעלם כמו אותו. כל עוד אין לחץ בו ותהיה כל בסדר, כולם מתחלקים, לא משנה, יש שינויים, אין שינויים, אף אחד לא אכפת, אבל זה לא מצב, גם תמיד יש איזשהו לחץ בריאתי שפועל, ובמקרה שלנו לחץ בריאתי זה אנטיביוטיקה. למה כל מי שעושה ניסוי אבולוציה מת על אנטיביוטיקה? למה? כי זה לחץ בריאתי, כמו שאומרים, פטיש בראש, פה אין חוכמות כאילו, כן? אתה חיידק, אין לך רזיסטנס לאנטיביוטיקה, נותנים לך אנטיביוטיקה, בום, מחקו אותך, הפיטנס שלך אפס, כן? זה מאוד, תהליך מאוד בינארי, בוא נגיד ברמתו הפשוטה. ומה קורה? שיש לנו אוכלוסייה עם וריאנטים, חושפים אותה לסלקציה, כל מי שלא עמיד, נגמר הסיפור שלו. ובעצם, חיידקים, הכל טוב ויפה, אם לא הצלחת לחסל את כולם אתה בבעיה, אז אותו וריאנט שיש לו איזשהו משהו שבצורה מקניסטית נותן לו איזשהו שריון כנגד האנטיביוטיקה, לא ניכנס כרגע למנגנונים, אז הוא די אדיש לזה שהאנטיביוטיקה הרגה את כל האחים והאחיות הקטנים שלו, והוא בסבבה שלו ממשיך ומתחלק. עכשיו גם הוא יותר שמח, יש לו הרבה ספייס, יוקר הדיור ירד, הוא מתחלק לו בסבבה, ובעצם נוצר מצב שהאוכלוסייה בעצם שינתה את ההרכב הגנטי שלה, אותה מוטציה שהופיעה פה בטעות, ואולי גם מוטציות אחרות, התגלתה באופן קוסמי כמוטציה שבמקרה נתנה את השריון כנגד האנטיביוטיקה, והחיים הובילו לזה, שאכן רוב האוכלוסייה נהרגה על ידי האנטיביוטיקה, ועכשיו המוטציה הזאת היא בעצם השתלטה על האוכלוסייה. זה תהליך אבולוציוני קלאסי, שיש לו השלכות בהכי יומיומיות שיכול להיות, כאילו. תמיד שאומרים לכם, שנותן לכם אנטיביוטיקה, אל תפסיקו טיפול אנטיביוטיקה באמצע, זו תוצאה ישירה שנובעת מדינמיקות אבולוציוניות של טיפולים אנטיביוטיקיים. מקווה שזו מוטיבציה מספיק חזקה, למה אנשים בכלל באופן כללי שווה שיקדישו קצת תקציבים באקדמיה לחקר אבולוציה. אני יודע שהיום זה מאוד פופולרי, האחיינית שלי שמעה אותי אומר אבולוציה, וזה מכין הרצאה, קפצה בהתלהבות, הסתכלה מה על המסך, הלכה ורושת פנים, אבל המדע מאוד מעוניין לחקור אבולוציה במעבדה.
עכשיו, זה משהו שהוא קצת בעייתי. כי למשל, פה אחת הדוגמאות הקלאסיות של אבולוציה, התפתחות של פרסות הסוס, מהדבר הזה עד לגלגלים המופלאים האלה שיש לסוס, שמאפשרים לנושא את המשקל שלו בכזאת צורה יעילה, גירויות כאלה. אבל מה הבעיה היחידה? א', כדי לחקור את זה, ביולוגים אוהבים לעשות ניסויים בהרבה העתקים, אז אם אתה רוצה לעשות ניסוי בטריפליקט על אבולוציה של סוסים, אתה צריך שלושה סוסים במעבדה לפחות, זה כבר מתחיל בעייתי. והבעיה השנייה, שגם כל הסיפור הזה לקח בטבע סדר גודל של 50 מיליון שנה. דוקטורטים לפעמים ארוכים, אבל 50 מיליון שנה זה אפילו בשביל דוקטורט קצת מוגזם, וזה בעיה, זה בעיה טכנית. איך אתה יכול לחקור אבולוציה, שבהגדרה, בגלל שהווריאציות הבין-דוריות הן כל כך קטנות, וכדי לראות פנוטיפ, אתה בדרך כלל צריך לחקות הרבה מאוד מחזורים, וכל מחזור זה בעצם זמן דור. יש לך זמן דור של סוס, אתה בבעיה, אתה רוצה עכשיו 10,000 דורות סוס, תשב תחכה. ואז באמת אנשים כאילו אומרים, אוקיי, רוצים לחקור ביולוגיה במעבדה, מה צריך לקרות כדי שזה יקרה? אז יש רשימת דרישות מאוד קצרה וברורה, כמו שאני צריך משהו שמשתכפל, זה תנאי לאבולוציה, אם זה לא משתכפל, זה לא באבולוציה, אנחנו רוצים משהו שמשתכפל, או לפחות מעתיק את עצמו. אנחנו צריכים הרבה individuals, ולמה? כי המגונים הביולוגיים להעתקה הם עם פידליטי מאוד גבוה, ובאופן, בוא נגיד, טוב, גם רוב הילדים שאתה מוליד אין להם מוטציות, כן? זה לא כל לידה שלישית באיכילוב יצא לתנסנר. רוב הפעמים הם יוצאים בסדר, בלי מוטציות בגנום, כי הטבע רצה שהם יצאו בסדר. ואם אתה מחפש את המוטציות, אתה רוצה להניע את האבולוציה, אתה צריך הרבה מאוד individuals, כדי שיקרו אותם מוטציות נדירות, שהם המוטציות ה-beneficials, שהם האלה בעצם אלה שמקדמות האבולוציה. דבר שלישי, אתה צריך הרבה מחזורים. האבולוציה עובדת ב-generations, וכדי לראות שינויים משמעותיים, אתה צריך הרבה cycles של variation, mutation, selection, amplification. ושיש לך זמן דור של בן אדם למשל, או של סוס, זאת בבעיה, כי קשה להגיע להרבה מאוד מחזורי חיים. אתה גם רוצה להיות מסוגל לעשות כל הסיפור ב-control environment, כאילו מישהו יכול להגיד, וואלה, אולי נעשה ניסוי על סוסים, שחרר אותם באחור, נבוא נבדוק אותם פעם בשלושה חודשים, וככה נעשה מעקב באורך עשרות שנים. זה לא רע, אבל אתה, בביולוגיה, אתה רוצה לשלוט על הסביבה כמה שיותר, אתה רוצה לבודד משתנים אקספרמנטליים, ויהיה מאוד נוח אם תופעל לעשות את הניסוי האבולוציוני הזה באיזושהי סביבה שהיא קונטרול, ואתה רוצה שגם כל הסיפור הזה יהיה פחות או יותר להציב, זאת אומרת אוטונומי, לא איזה משהו שאתה עושה לו, אבולוציה זה קשה לעשות פוסט, כאילו אפשרי, אבל זה, אם אתה רוצה לקחת שבוע חופש, אבולוציה לא תמיד בעיה. ובאמת, אחת הפתרונות הטכניים, איך אפשר לחקור אבולוציה במדע, זה בעצם השימוש במיקרואורגניזמים. במיקרואורגניזמים, שזה נקרא, אני עובד על מיקרואורגניזם שנקרא איקולי, שזה חיה חביבה עליי. Bacteria reproduce very simply and rapidly by doubling their contents and splitting in two. Just one bacterium, dividing every 20 minutes, could produce nearly 5,000 billion bacteria in one day. אמרה בקצרה, פשוט את כל הפתרונות לבעיות שלנו, זה אומנם לא בזמן אמיתי, כן, החיידקים משתכפלים מהר, אבל לא כזה מהר, אבל בעצם יש להם את כל מה שאנחנו צריכים כדי שהם יהיו מערכת מודל מושלמת לאבולוציה. מה שהם קטנים, זה נחמד, אבל זה מאפשר לנו בנפח יחסית קטן לגדל אוכלוסיות של מיליארדים. דבר שני, הזמן דור שלהם סופר זריז, אמרנו כבר 10-20 דקות. דבר שלישי, הם חיים בסבבה שלהם במבחנה, אתה יכול, בהגדרה, אטומה מהעולם, אתה יכול לשלוט על הסבודית, על מה שהיא מכילה, ועל הטמפרטורה שלה, ועוד פרמטרים פיזיקליים שאנחנו רוצים. ובעצם העובדה שמתחלקים מהם, אתה גם מקבל בחינם את כל ה-generations. אתה יכול באמת ללוות את החיידקים בדוקטורט לאלפי דורות. בעצם המערכות שאנחנו מדבר עליהן היום, הן מה שנקרא בית, Continuous Culture Devices or Machines, growth of microorganisms. ואני לא רוצה להיכנס למה צריך מבחינה פיזיולוגית, טכנית, לגדל מיקרואורגניזמים, כי אין סיבה לתת פרטים הטכניים, ובגדול זה מאוד פשוט. אתה צריך מים עם קצת אוכל. זה ניצורים, רוב המיקרואורגניזמים הם ניצורים מאוד לא מפונקים. כמו שאתה צריך לשים אותם, לקחת כמה מיליליטרים של מים, לשים להם בפנים משהו שהם יכולים לאכול, זה יכול להיות מסוכר, ממש סוכר ביתי שיש חמד השייש, ועד גזים, כמו CO2, שמיקרואורגניזמים שמאוד אוהבים לאכול גם את זה.
וכל עוד אתה תשקשק אותם מספיק, כדי שיהיה להם ככה כל מיני גזים כמו חמצן, אירובים, הם יהיו מרוצים, וברוב המקרים גם רצו שתשמור אותם ככה בסביבה חמה ונעימה, כדי שהם יתחלקו מהם. חיידקים הם סיבה שהם שמים אוכל בפריזר, כי חיידקים לא אוהבים להתחלק שקר. אבל שחם, אז הם מתחלקים בסביבה שניהם. ובעצם, זה כל מה שאתה צריך, כדי שיהיה לך מיקרוקוסמוס קטן, שבו חיידקים מתחלקים, ובהגדרה, כמו כל אורגניזם שמתחלק, הוא עובר אבולוציה. ומה שאנחנו רואים פה, זה בעצם את הסטאפ הבסיסי ביותר, למה שנקרא Continuous Culture Device, שהדלטה המרכזית שלו, שהוא בעצם מאפשר לגדל חיידקים באופן רציף. זאת אומרת, האינסטרומנט הכי בסיסי לגדל חיידקים זה מבחנה. אתה לוקח מבחנה, אתה מלא אותה באוכל, במקלה מבחנה דקה, אתה זורק עם החיידק אחד, שם אותה קצת להשתקשק, חיידק אומר סבבה, אוכל, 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 גדל, מייצר את המיליון או מיליארד חברים שלו, ואז נתקע. למה נתקע? כי שימור חומר. שמת לו כמות מוגבלת של אוכל, הוא לא יכול לגדול עד אינסוף. גם השימור של המרחב, זאת אומרת, הוא לא יכול עכשיו למלא את כל היקום, הוא נעול בתוך מבחנה. באיזשהו שלב הוא יפסיק לגדול. יפסיק לגדול, זה בסדר, לא קרה כלום. עבר כמה דורות, אבל אם אתה רוצה לעשות ניסוי אבולוציוני רציני, אתה עכשיו רוצה שזה יגדל הרבה מאוד דורות. עכשיו אתה יכול לבוא, להוציא קצת מהמבחנה, לשים בפנים חומר חדש, לעשות את זה בעצם מחזורי, אבל מכונות האלה בעצם עושות את זה בשבילך. אנחנו חובבי טכנולוגיה ואוטומציה ומכון, מגיע אנחנו נבלה קצת זמן ונסות להבין מה המכונות האלה יודעות לעשות. Bacteria reproduce very simply and rapidly by doubling their contents and splitting in two. Just one bacteria. No, no. אז המכונות האלה יש כל מיני דקויות. הדקויות האלה לפעמים הן מורכבות ולא אינטואיטיביות, אנחנו לא ניכנס להם עד הסוף, אבל אני רוצה לדבר איתכם על שתי סוגים כאלה של מכונות אבולוציה, ואולי אחרי זה להראות לכם מכונה שלישית. המכונה הראשונה שנקראת טורבידוסטאט. טורבידוסטאט, כמו שאתם רואים, הוא Continuous Culture Device, זאת אומרת, אפשר לגדל בו חיידקים באופן רציף, ויש לו את הפיצ'ר המאוד נחמד, מה שהופך אותו לטורבידוסטאט, שהוא בנוי בצורה כזאת, שהוא בעצם כמו הליכון לחיידקים. מה זה אומר? אתה עושה אינוקולציה לתוך איזשהו חיידק. הרמת את החיידק חביב לך מהרחוב, זרק לו בתוך הכימוסטאט. החיידק הזה מתחלק. כמה מהר הוא מתחלק? לא יודע. למה שכרגע הקוד הגנטי שלו מאפשר להתחלק בתנאים האלה. מה בעצם המכונה הזאת יודעת לעשות? היא בעצם כמו הליכון. כמו תחשבו, לוקחים איזה מישהו מהרחוב, מעלים אותו על הליכון. עכשיו לאט לאט, מה שטורבידוסטאט עושה, זה מעלה את הקצב שבו הוא דורש מהחיידק להתחלק. זאת אומרת, בעצם זה כמו מכונת פריצה, שומעת אותך, אני לא יודע אם מישהו פה עשה פעם ארגומטריה, או אם שולחים אותך לעשות בדיקה, שבעצם איזה בחור חמוד מעלה אותך על הליכון, ואומר לך, תתחיל לרוץ, אומר לו כמה מהר, אומר כמה מהר שאתה יכול, ואיך הוא דואג שזה יהיה באמת כמה מהר שאתה יכול, הוא פשוט כל הזמן מעלה את המהירות. יש לך באמצע כפתור גדול, ושנייה כשאתה נופל באמצע, אתה צריך לרוץ על הכפתור, ואז הוא רואה כמה מהר רצת, וכך הוא דואג שאתה רוץ הכי מהר, והוא פשוט הגביר את זה הכי מהר שאתה נופל. אז המכונה הזאת עובדת אותו דבר. יש פה בעצם איזשהו צ'יימבר, והצ'יימבר הזה בעצם מכניסים לתוכו נוזלים, אבל גם שואבים לתוכו נוזלים. זאת אומרת, הנפח הוא יחסית קבוע, אתה כל הזמן עושה טרנובר. עכשיו בוא נחשוב, שנייה נגיד שיש לי חיידק שמתחלק פעם בשעה. ואני עושה החלפת נפח אחת בשעה. זאת אומרת, במהלך השעה הזאת אני בדיוק, אני מכניס את אותה כמות של נפח, אז עכשיו יש לי שני נפחים, ואני מוציא החוצה נפח אחד. אז מה עשיתי בעצם? מהלתי לשעה את הסיפור הזה בפקטור 2. אם יש לי חיידק שמכפיל את עצמו פעם בשעה, ואני, אז אחרי שעה יש לי כפול 2 חיידקים, ואז המכונה עושה, מכניסה עוד נפח, זאת אומרת, מועלת את זה פי 2 מהרבה בשביל הנפח, אז החיידק שלי הכפיל את עצמו פי 2, ואני דיללתי אותו פי 2, והכל קרה בשעה, החיידקים הם באיזשהו, המערכת נמצאת באיזשהו סטטיסטי. את כל התהליך הזה אפשר לבצע בצורה אוטומטית מיותרת. איך הדרך שאתה מקבל מה שאתה רוצה? שמעתי שאירים זה פעם ניסוי כזה, כי פה חלקים נדבקים בקצוות של הכלי. אז יפה מאוד. בדיוק, שנייה, אנחנו נגיע לזה. אז אתה בעצם, בצורה הזאת, המכונה יודעת כל הזמן להגביר את קצב הדילוג. זאת אומרת, אם אני חיידק שלי מתחלק כל שעה, ואני עכשיו עושה לו 4 החלפות בשעה, והוא לא מצליח להתחלק מספיק מהר, אז לאט לאט הוא ילך להשתתף החוצה. כי הוא לא מצליח לרוץ על ההליכון, הוא יתקרב יותר לקצב, עד שהוא ייפול. אם אתה עושה את זה יותר מזמן, החיידק נעלם. מה שיפה במכונה, יש לה פה איזשהו סנסור שיודע לדעת כמה חיידקים בפנים, בבקר, ובעצם היא אומרת, אני לא יודעת כמה החיידק רץ, אבל אני כל הזמן מגבירה.
כשאני רואה שהוא החייטה מתחיל להתקרב לאחורה שלה ליפול, על ההליכון וליפול, אני עוצרת. אני רואה שהוא נשאר במקום ולא נפל, אני מגבירה בחזרה. ובעצם בצורה הזאת, המפרדה מפעילה סלקציה על קצב חלוקה של חיידק. עכשיו, חיידקת את החיידק מהרחוב, שמת אותו באיזשהו תנאי, שאולי הוא התנאי אופטימלי שלו, אולי הוא לא תנאי, הוא מתחלק באיזשהו קצב. עכשיו, האבולוציה מתחילה לפעול. מתישהו ייוולד וריאנט שיודע בתנאים האלה להתחלק יותר מהר מהחברים הרצים שלו. כשהמכונה תעלה את הקצב, הם יתחילו לעוף אחורה, הוא יודע לרוץ יותר מהר, הוא נשאר קדימה. המכונה רואה, יש פה איזה מישהו שמתחלק, נראה שכולם עוקבים אחורה, אין בעיה, לא מורידה את הקצב, לא נשברת. כולם עופים החוצה, הוא נשאר, ממשיך להתחלק באותו קצב. באיזשהו שלב, ילדים שלו ידעו לרוץ יותר מהר, וגם הוא יעוף החוצה מהר. עכשיו מה, החיידקים לא פריירים, החיידקים הם נחלולים לא קטנים. כן, וזה לא, זה כמו, גם אני, בפעם שאני עשו לי ארגומטריה, נפלתי ככה גם, אחרי 20 דקות, אמרתי, זהו, לחץ על הכפתור, אמרתי לו, פעם שלישית, אמרתי, ברגע שנמאס לי, לא לחץ על הכפתור, ככה פתחתי את הרגליים, נעמדתי פה על הדבר הזה, המכונה המשיכה לרוץ למעלת המהירות, מעלת המהירות. אני שברתי את הכלים, לא מסכים לשחק לפי החוקים של המכונה, ירדתי מההליכון, נעמדתי ככה, המכונה מבחינתי יכולה ללכת עכשיו להגדיר את המהירות כמה שהיא רוצה, לי זה לא מעניין, ההליכון עובר לי מתחת לרגליים. אז גם החיידקים, לא פריירים, זה שאתה מדלל אותם החוצה זה יכול להיות נחמד, באיזשהו שלב יופיע חיידק, שבמקרה, כן, זה לא שהוא יושב ומתכנן איזה קומבינה, כן? כל החברים שלו ינסו להיות יותר מהירים, יותר מהירים, יותר מהירים, הוא יחטוף איזה מוטציה ב-DNA, שתדביק אותו לקיר, וזהו, והיום גם כולם משתבים החוצה, עפים החוצה, הוא נדבק לקיר, המכונה נסע לשאור אותו, והוא דבוק ולא קורה כלום, והוא כאן נסים בסבבה שלו, וזה באמת מה שקורה בניסויים כאלה, זו תוצאה לא צפויה, אבל בדיעבד כן צפויה של אבולוציה, שמה שאתה מקבל, שאתה בהתחלה הם משתפרים, באמת אתה רואה את חיידקים, העצים, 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 זה איזשהו שלב מופיע צ'יטר, הצ'יטר הזה לומד איך לדפוק את המערכת, או שהוא נדבק, או שהוא יודע לחיות, הוא שוחה נגד, יש פה את המקום ששואב, אז הוא דואג לשחות תמיד כנגד הזרם ולהישאר למטה, כדי שמי שישאב זה יהיה מישהו אחר ולא הוא, והם בסופו של דבר לומדים בערך לתחמן את המערכת. גם ממנה אפשר ללמוד לא מעט, כן, מסתבר. אז זה היה הטורבילוסטט, שיש לנו כמה כאלה ברמב"ם בדם, מה שאתה מחשיב, כן. שאלה, אפשר, יש גם וריאציה כזה שמחפים את כל המחפים? כן, אז אחד הקונצים, החביבים, אז אתה יודע, גם מדענים עובדים ועוברים אבולוציה, אחרי שהחיידקים דפקו לך שנה של עבודה על הניסוי, אתה אומר, טוב, אבולוציה, אתה חייבת הניסוי כדי לדפוק אותם, ובעצם המציאו את הטורבילוסטט הכפול, שזה קונץ נחמד, אתה בעצם בונית אותה מערכת, אבל יש לה שתי מבחנות, ובעצם אתה מתחיל את הניסוי כטורבידוסטט רגיל. ועוברים דורות, החיידקים נהיים יותר מהירים, ואתה מבסוט, הדוקטורט שלך מתקדם, ואתה אומר, אבל הנה, עכשיו אני אמשיך עוד שבוע, בסוף יופיע המניאק שידבק לי למטה, אז מה אתה עושה? אתה בא ואתה שואב את כל החיידקים, אתה דואג לשאוב את כל החיידקים מפה ולהעביר אותם לכימוסטט אחר. עכשיו, מה אתה עשית? אתה הוספת עוד סוג של סלקציה, זה שאתה מעביר כל הזמן בין שני תאים, זאת אומרת, שחפו עוד צ'מבר, אתה פעם ביום מעביר לצ'מבר הזה, אחרי מעביר לצ'מבר הזה, מעביר לצ'מבר הזה, מעביר לצ'מבר הזה. אתה בהגדרה, זה שעברת צ'מבר, לקחת את החיידקים שלא נדבקו לקצוות. אם הופיע לך במקרה אותו מוטן שיודע להידבק לקיר, אז ביום למחרת שאתה תבוא ותעביר את כל החברים שלו, הוא יישאר שם לבד בתחתית המבחנה, ואז אתה עושה סטריליזציה למבחנה והוא יעלה. אבל אז יש לך חיידק שיודע לעבור, יש לך חיידק חכם ממש, שרואה אותך מתקרב, ואז הוא רץ ושחרר את הידיים, רץ קדימה, אז הוא... אבל זה אפשר לכתוב, זה נחל פרוביקייש. המערכת הזאת אפשר לרתום אותה בשביל לעשות סלקציה לפנוטיפים שהם לא גורסרט, ודברים נוספים. אז החוק מספר אחד, חוק מספר אחד באבולוציה בכלל, בארבעות. you get what you select for, כן? האבולוציה אין חוכמות, אתה מפעיל לחץ ברירתי, בעצם איך שהמערכת בנויה, אתה תקבל את הפנוטיפ. עכשיו, לא תמיד הסלקציה האמיתית שאתה מפעיל היא מה שאתה חשבת בתכנון הניסוי שלך להפעיל. עכשיו, זה הכל שאלה, כבר מתחילות הדקויות, מה אתה מתכנן, והאם המערכת הניסויית שלך באמת מפעילה את הלחץ הברירתי עם וקטור הברירה, באמת מצביע בכיוון שבו אתה רוצה. הרבה פעמים אתה חושב שאתה חכם, והאבולוציה מראה לך שהיא יותר חכמה ממך, שזה אגב החוק השני של האבולוציה. אבל איפה נגיד, מה השימוש הסטרייט פורוורד? באמת שדברים יתחלקו יותר מהר, אתם לוקחים מישהו עצלן, שימו אותו על הליכון, שימו פה למטה כמה מסמרים, הוא ירוץ, כן, אין ברירות. אז אם יש לך נגיד, לא יודע, דוגמה עצה חד-תאית, כן, שאתה יכול לגדל אותה באותו פרמנטור,
ואתה באמת מפעיל עליה את הקונץ הזה, אז בסופו של דבר אתה יכול לקבל עצות שמתחלקות יותר מהר. עכשיו, זה לא שהטבע פרייר, כן? והטבע אמר, הטבע לא מתבטל, כן? אבל מצד שני, הטבע לא תמיד מפעיל את וקטור הברירה באותו מקום שאנחנו כבני אדם רוצים להפעיל את וקטור הברירה. זאת אומרת, יכול שיש הצעה של, לא יודע, בטבע, בים, היא חיה רע ומשתכפלת ממש מהר, אבל אתה עכשיו רוצה לעשות לה פרמנטציה בבריכות איפשהו, בבריכות, מה לעשות? זה לא מה שהיא התרגלה, בבריכות היא לא גדלה בכזה סבבה, אז אתה יכול לשים אותה במכונה כזאת, שמסמלץ את התנאים של הבריכות הספציפיות שאתה רוצה, להפעיל מספיק סייקלים, ואם אבולוציה תעבוד כמו שהיא תעבוד באורגניזם לעשות חקונץ בדרך, אתה מקבל הצעה שמתחלקת יותר מהר. יש הצעות שגם שוות כסף, וזה יכול להיות מועיל. וזה באמת נמצא, זה למשל טורבידוסטט של הצעות, שנמצא בשימוש למשהו, משהו דומה. אז עכשיו אנשים באמת אינטליגנטים, והם אומרים, אוקיי, קונץ נחמד, אבל בסדר, להתחלק מהר זה יפה. מה אם אני רוצה לעשות סלקציה לפיצ'ר אחר? אז פה באמת הכל נמצא בפרטים הקטנים, ופה יש דוגמה מאוד אלגנטית של בחור באמת מפריק מעבדה של רואי קישוני שנמצא בטכניון, שהם עשו איזשהו טוויסט על הסיפור הזה, שנקרא מורבידוסטט. המורבידוסטט זה בעצם מכונה, שהיא כמו מכון כושר עם הטורבידוסטט היה חרוט ריצה, אז זה בעצם ג'ים, כן, או חדר כושר לחיידקים, שיהיו חזקים נגד אנטיביוטיקה, כן, זה ה-MMA ג'ים של חיידקים, ואיך זה עובד, אתה בעצם מכניס לפה את החיידקים שלך, באותו פרומנס יש לך מדיום, נכנס, שואל ויוצא, הכל עובד כמו שצריך, אתה שולט על קצב ההכנסה, אז אתה גם יכול לשלוט על איזה קצב אתה מאלץ אותם לרוץ, אבל הכל בסדר, אתה לא נותן להם לרוץ מהר מדי, אתה נותן להם לרוץ לרגיל בקצב שאינו, אבל מה, קונס פה, פה אתה מסיף, חוץ מהמדיום שאתה מאכיל אותם, עוד מדיום. שהוא מכיל מדיום בתוספת של איזשהו אנטיביוטיקה, איזשהו טוקסין שראה לך חיידקים. ועוד פעם, יש לך סנסור וקונטרולר יחידת עיבוד, ובעצם מה אתה עושה? אגב, ככה זה נראה באמת, כי אני אמרתי לך שביולוגים אוהבים לעשות ניסויים בהרבה העתקים, אז אתה רוצה לעשות הרבה טריפליקטים, ולכל אחד אתה צריך את הצנרת הקטנה שלו ואת הקונטרולר, והכל צריך להיות מחומם, אז אתה דוחק את זה בתוך איזה אינקובטור, בסוף אתה גומר איזה מפלצת קטנה כזאת. ובעצם מה המכונה הזאת עושה? המכונה הזאת בודקת כמה חיידקים בכושר כנגד אנטיביוטיקה. אותו דבר כמו שמהליכון הבן אדם רץ, רואים מתי מתחיל לעוף אחורה, מורידים את המהירות, כאן המכונה פשוט רואה חיידקים מתחלקים, נותנת להם על הראש זבנג טיפה של אנטיביוטיקה. מחכה כמה שניות, רואה, חיידקים מסבבה עם הריכוז הזה של האנטיביוטיקה, מצליחים כנראה שלא היה ריכוז מספיק פוטנטי, בום, עוד טיפה על הראש. ככה מעלים לאט לאט את הריכוז, עד שכבר הגענו לריכוז של בית מרקחת שבנה דופק אותם, מורידים את הרגל מהגז, כאילו, נותנים לחיידקים, מה שנקרא, להתאושש. שומרים את זה צעד לפני הריכוז שהרג אותם. זה הם בסדר, עכשיו הם תשושים, קיבלו על הראש אנטיביוטיקה, אבל עדיין הורדנו טיפה את הרגל מהגז, הם עדיין מתחלקים, יוצרים וריאציות, הווריאציות האלה יכולות לתת להם טיפה יותר רזיסטנס לאנטיביוטיקה, עוד איזשהו דלטה טי, בום, ניתן להם עוד פעם את הצעד למעלה של הפטיש, נראה לך לכם מסתדרים אחרי שהם סברו עוד כמה סייקים. ובאמת, המכונה הזאת, הוראה הזאת, זה בדיוק ההפך הגמור למה שאתם אמורים לעשות, שתהיו לכם אנטיביוטיקה. נותנים לכם אנטיביוטיקה, נותנים לכם חבילה, אומרים לכם תאכלו, בדרך כלל זה מינונים של סוס, אומרים לכם תגמרו עד הסוף, אתם לא מפסיקים, אתם לא מפסיקים יום. המכונה הזאת עושה בדיוק ההפך, זה האנטי-פרסקריפשן. היא פשוט כל פעם מפתחת את המידול של החיידקים לאט לאט, באמת אנחנו רואים פה דוגמה לניסוי, לא לדעתי זה איזשהו טרימופורין או משהו כזה, שהוא אחד האנטיביוטיקות, ובאמת ראו שבהתחלה, ביום הראשון של ניסוי, החיידקים באמת אפילו מייקרוגרם למיליליטר של האנטיביוטיקה הזאת היה רעיל, שזה תרופות אתם לוקחים במיליגרמים, ובאמת רואים שבמשך סדר גודל של 10-15 יום, באלגוריתם אבולוציה הזה, הם הצליחו, זה נראה פה מ-0 עד 3, אבל זה סולם לוגריתמי, אז בעצם להעלות את האנטיביוטיקה, את האנטיביוטיק רזיסטנס שלהם, תוך משהו כמו שבוע, פי 1,000. זאת אומרת, פי 1,000, החיידקים האלה, עוד אותו מינון, כן, אתה צריך לתת להם פי 1,000 יותר אנטיביוטיקה כדי לקבל את אותו אפקט. וזה אתם יכולים לדמיין, מאוד שימושי, כי זה מאפשר בעצם לפתור בהרבה העתקים, הרבה סוגים אנטיביוטיקות שונות, להבין בעצם, עכשיו זה לא שהחיידק נכנס לכושר, כן? ה-DNA שלו ישתנה, ובגלל שהדימום שלו ב-DNA, עכשיו בעצם הוא יכול להגיב לאנטיביוטיקה, או אנטיביוטיקה לא משפיעה לו בצורה אחרת. אז עכשיו, אם אתה, איך חוקרים את זה באמת, חוקרים ומחפשים חולים בבתי חולים שהחיידקים שלהם עמידים לאנטיביוטיקה, ואתה צריך לחפש את החולים ולקחת את החיידק ולהבין מי גבי, פה אתה יכול במכשיר אחד לייצר בתוך שבוע
96 סנאריונים שונים של 96 אנטיביוטיקות שונות, פר חיידק, לראות אותו, להעביר אותו את התהליך הזה, ואז תפס את החיידק, מרצף אותו ולראה מה השתנה, ומתוך זה מבין איפה בעצם נקודות התורפה של האנטיביוטיקה שלנו. זאת אומרת, אתה יכול לעשות כל מיני קונסים, לעשות לשלב אנטיביוטיקות, לעשות סייקלים, כל מיני טריקים כאלה, ולראות בעצם איפה, זה בעצם מלחמת מוחות בין האנטיביוטיקה והחיידק, ולראות איפה באמת מצליח למשוך יותר, וזה בעצם יכול להיות אחרי זה עם השלכות תובנות שיש להם השלכות אז אלה שתי מכשירים באמת חביבים. עכשיו אני רוצה לדבר על משהו שהוא טיפה אחרת, אבל גם מאוד מגניב, שזה לפעמים, עכשיו דיברנו על אבולוציה של אורגניזמים, על חיידקים, אבל לא תמיד אתה חייב לעשות את האבולוציה על אורגניזם מלא. לפעמים אתה יכול לעשות את האבולוציה על, נגיד, קוד DNA, או מה שנקרא לעשות אבולוציה אקס ויבו, אין ויטרו, אבולוציה במבחנה. זה קצת יותר טכני, אז בואו ניכנס לזה יותר מדי, אבל בעיקרון הסיפור מגניב, אז שווה לספר אותו. יש חלבון, שנקרא PON-1, חלבון שנמצא בדם שלנו, בפלזמה, יש לו איזה תפקיד בגוף, הוא יודע לעשות איזה משהו שצריך בשביל משהו, כדי שאנחנו נחיה חיים בריאים ומאושרים, אבל מישהו גילה שיש לו איזה עבודה צדדית שהוא עושה במקרה, הוא גם יודע לפרק באופן מאוד איטי גז עצבים. הוא בכלל לא נולד לעשות את זה, וגם הטבע לא, גז עצבים זה המצאה של המין האנושי, אז הטבע לא התכונן אליה ולא יודע לעשות איתה כלום, בגלל זה הוא כל כך הרסני, אבל האנזים הזה במקרה יצא מתוך כל האנזים שלנו, הוא יודע גם לפרק גז עצבים, אבל הוא עושה את זה בקצב כל כך איטי, שזה בכלל לא מעניין אף אחד, הוא פרק לך איזה מולקולה בשנה. אבל זה בחור בקומה למעלה, אמר, טוב, יש פה משהו לעבוד איתו, התחלה, כי לפחות משהו, בואו נראה מה אפשר להגיע עם אבולוציה, פיתח, לא, פיתח, השתמש פרוטוקול, איזה branch of science שנקרא directed evolution, in vitro directed evolution, אבל עשה בגדול את אותו קונס, לקח את החלבון הזה, שכפל אותו והכניס לתוכו וריאנטים, ומדד את הקצב שבו החלבון הזה מפרק גז עצבים. ברוב המקרים אתה קורא משהו יותר גרוע, כי אתה דופק משהו, לפעמים יש לך מזל, זה גם נשאר אותו דבר, ואז אתה אומר, יופי, שיניתי את זה פה, וזה נשאר אותו דבר, פחות אני יודע שזה בסדר, לשנות פה דברים, ובמקרים המאוד מאוד מאוד נדירים, אתה מקבל משהו שאשכרה עובד יותר טוב. אז אתה אומר, וואלה, אתה מסתובב מבסוט כל היום, לוקח את זה בתור הטאמפלט, בום, חוזר על אותו תהליך עוד פעם, ואם אתה עושה את זה מספיק ימים ומספיק מצורים, אתה מצליח לקבל משהו שעובד הרבה הרבה יותר מהם. וזה באמת מה שקרה במעמדה, והם הצליחו לפתח, תשמעו מאמר, זה משה, הוא מאוד חביב, הצליחו לפתח וריאנט של PON-1, שהוא כל כך מהיר, שיפרו את הפעילות שלו בכמה סדרי גודל, שאתה בעצם יכול לקחת אותו ולהזריק אותו לדם. עכשיו לנו לא כזה אכפת, כי הוא שם גם ככה, אז אין יותר די תגובות בעייתיות, יש פה לא כל כך הרבה מוטציות, ובעצם הוא כל כך מהיר עכשיו, שאפשר לחשוף אותך לגז עצבים, ובעצם החלבון הזה ידע לפרק אותו, ולהשאיר אותך בחיים. מה שאתה מגניב שגם באופן תיאורטי, כן, זה לא עושים ניסויים, כן, אבל אתה יכול ליצור אולי גם חיה, שמכילה באופן אינהרנט, ב-DNA שלה את החלבון הזה, ואז היא ככה תיוולד, ואז היא בעצם תהיה חיה שחסינה בגז עצבים, או חיילים שחסינים בגז עצבים. כן, נשאר למי שמימן את המחקרים האלה, בטח היו רעיונות יותר מוצלחים ממני מה לעשות. אוקיי, עכשיו זה מאוד נחמד, אבל אנחנו פה ב... אתה יודע, אבל איזה עוד שינויים קרוב בחלבון, חוץ מזה שהוא... נכון. זה, באמת, מה שנקרא, you get what you select for, ואם אתה עושה את ה-AC שלך, תורך של גז עצבים, אף אחד לא מבטיח לך שום דבר על שום דבר אחר. בהגדרה, הוא מבטיח לך גם שום דבר על הפעילות הטבעית שלו. ואז אם אתה לוקח את החלבון ומזריק אותו, ויש לך בנוסף אליו את החלבון הרגיל, אז אתה בסדר. ואם אתה עכשיו יוצר בן אדם שיש לו רק את החלבון המוטנטי, אף אחד לא מבטיח לך שהוא במשמור על הפעילות הטבעית שלו. לכן, במקרה הזה זה לא יראה טוב, אבל אתה יכול לעשות קונס, אתה יכול לעשות מה שנקרא ברירה סילטורית, ולעשות סייקלים, שבהם אתה מוכר פעם על זה, פעם על זה, פעם על זה, פעם על זה, ואז יותר קשה לך בחיים, כי אתה בהגדרה מצמצמת מרחב אפשרויות, אבל אם תגיע למשהו שהוא באמת אקטיבי, פחות תדע ששמרת על שתת מצוות. אבל בכל זאת, כל מה שתיארתי זה מערכות, שנראות מאוד מורכבות, קישון יעבדו על זה הרבה מאוד זמן, עלה גם לא מעט כסף, אבל אנחנו פה נדבר על DIY ביולוגי, וקרה משהו בחמש שנים האחרונות, אולי קצת יותר, שהוא באמת דיסרפטיב במובן הזה, עכשיו קוראים בשנים האחרונות הרבה דברים דיסרפטיב והרבה דברים, וטוויסט ביוסיינס באופן ספציפי, וגם איזושהי טכנולוגיה, ביולוגיה בכלל משתנה כאילו באופן מאוד קיצוני בשנים האחרונות, זה ממש כיף לראות איזה קורה מול העיניים,
התפתחות טכנולוגיות שמאפשרות דברים של ממש כאילו סיינס פיקשן, כאילו היו, לא, לא, היו סיינס פיקשן לפני עשור, היו סיינס פיקשן לפני 3 שנים, היום הם פרויקט של איזה מטורן. אבל באופן מפתיע, בהקשר הזה של אבולוציה, קרה משהו שהוא כאילו די אורתוגונלי, כאילו הוא לא ממש קשור לביולוגיה, וזה כבר טכנולוגיות DIY, היכולת ל-3D פרינטינג, וזה של לייזר קאטינג לכל הסיפור, וכל היכולות של המחשוב, הובי קומפיוטינג, שיכול להתחבר ישיבות לסנסורים, שאלה מהפכות, בכלל אין להם שום קשר לביולוגיה, כן? אבל הם יצרו קרקע שפתאום גרמה לזה, של לבנות מכונה כמו הטורבידוסטט או המורבידוסטט, שפעם היית צריך מחלקה טכנית של מכון ויצמן, שישב איתך מהנדס, ולהביא מהנדס חשמל למעגל, ונפח שיבנה לך את זה, ושהמחלקת פלסטיקה תעשה לך את הקוסה, ושישב איתך מהנדס תוכנה ואחרי זה יכתוב לך את הגוי, פתאום כל הדברים האלה, האקטיביישן בריאר שלהם ירד בצורה מאוד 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 משמעותית כאילו, על הדרך מה שנקרא. אנשים מפתחים את הדברים האלה לדברים שלהם, ופתאום אנשים אומרים, רגע וואלה, כאילו אם אני יכול להדפיס את זה ולחתוך את זה ולכתוב את הקוד הזה, אני יכול להרכיב בעצמי טורבידוסטט, כאילו זה לא כזה סיפור. ובהקשר הזה אני רוצה באמת להגיד בארץ, חבר'ה מאקסלנט, שעזרו לי הרבה מאוד באיזשהו הובי פרויקט כזה שהיה שלי, במיוחד אקסלנט בת ים, שיצא לי לבקר שם לא מעט, במיוחד עם עדי שהוא פותח על, אז הם בעצם יש להם שם, זה מדהים, כאילו זה, זה הדוגמה הכי טובה שבא להיות אינספיריישן, איך DIY ביולוגי צריך להיראות, יש להם סייט שהוא פתוח, ואתה יכול לבוא אליו, לא לקרוא אותו כלום, אני חושב שם אנשים מוכשרים, שגם יודעים מה הם עושים וגם עם נכונות לעזור, ויש להם מכונות, והכל במחירי העלות, והם ממש רוצים שתצליח. ואני באתי אליהם עם זרם כזה, תשמע, אני רוצה לבנות טורבידוסטט, טורבידוסטט וואטאבר. זה לא כזה סיפור, כן, אתה יכול לשם צ'ק, 30-40 אלף דולר, ואיזה גרמנים או שוויצרים יבנו לך את המכונה הכי טובה שיש, כאילו, תהיה במעבדה, אבל זה מכונה אחת, והיא עולה לך כמה עשרות אלפי דולר. אז אם אתה רוצה לעשות ניסוי אחד, אז זה לא כזה סיפור, אתה הולך לבקר לבוס שלך, ימצא איזה גרן, יקנה לך מכונה, ואם אתה רוצה 20 או 30 או 100, אז גם הבוס שלך במכון ויצמן זה לא כזה פשוט. אז אמרתי, בוא נבנה משהו קטן וזול ונחמד, ואז נוכל לעשות מלא כאלה ושחיק איתם. ואז הלכתי אליהם, וכמובן, בעזרת המייטי אינטרנט, היום יש באמת עושר, עושר של אנשים שמתעניינים ב-DIY ביולוגי ובמיקרוביולוגיה, ובאבולוציה, וב-Continuous Culture Devices, והאינטרנט מלא בכל מיני פונקציות ותוכניות ופיילים, למה אתה צריך כדי לבנות לך מכשירים בבית, או לא בבית, איזשהו XLN, שכל אחד יעדים את כל אחת מהפונקציונליות שתיארנו עד עכשיו, והם אשר הכי חשוב בהם, זה שאתה מנית אותם, והם open code, אתה יודע בדיוק מה קוד בורג ומה קוד שורה וקוד עושה, ואז הם פתאום אומרים לך, רגע, אני לא רוצה לעשות סלקציה על מהירות, אני לא רוצה לעשות סלקציה על אנטיביוטיקה, אני רוצה לעשות את זה על צמח, אני רוצה לעשות סלקציה שהצמח כמה שיותר מהיר, אני אעשה עליו סלקציה. אתה יכול לשב וזה לחשוב, רגע, אני רוצה לעשות סלקציה חיידקים שיהיו כמה שיותר מהירים, אז אולי אני צריך איזה פוטו מולטיפלייר, אולי אני צריך איזה משהו פלורסנטי, ואני כבר כתבתי את הקוד, אז אני בדרך כלל בקר יעשה על זה את הפידבק לופ. ובעצם זה מנגיש את המכונות האלה למיטב הדמיון האנושי. כי המכונות הגרמניות והשוויצריות הן מעולות, אבל הן פרופייטריות, זה קוד סגור, ואתה רוצה לשנות משהו, קצת במהנדסים שלהם, ולא מוכנים לשתף אותך, ולא משנה זמן. ושאתה בונה את זה, זה בעלם שלך בתחומה שבא לך. וחושב שאת השאלה למה, מה אנשים רוצים לעשות, וזה באמת כל אחד מיטב והדמיון הטוב עליו, אז אני רק רוצה להזכיר פה איזה משהו אחד, שזה מה שנקרא שמר, Baker's Yeast, Saccharomyces cerevisiae, ואתם לא ככה הוא נראה, במיקרוסקופ, אבל אתם לא כל הזמן מכירים אותו, אבל בעצם כולכם מכירים אותו ממש טוב, זה אותם שמרים, שבעצם מבצעים את הביוכימיה על הבצק, מדפיחים אותו, עושים את כל הפונקציות האלה כדי שיהיה לחם טעים. וזה אורגניזם שגם המין האנושי עושה לו אבולוציה בצורה מודעת, לא מודעת, הרבה מאוד שנים, והוא הכרחי כדי לייצר את הבצק. עכשיו מה קרה? האורגניזם הזה אוהב לחיות ב-30 מעלות, זה הטמפרטורה האופטימלית שלו, וזה שעושים בצק, צריכים לשים אותו ככה על השיש לכמה שעות. אבל בעולם המתועס, המודרני, אנשים רוצים ליצור בצק, שאתה יכול לדחוף עכשיו במקרר, נשים אותו אפילו בהקפאה לכמה חודשים, ואז אתה מוציא אותו ופוף, הוא תופח והכל סבבה. עכשיו השמרים לא הכינו אותם לזה, הטבע לא הכינו אותם לזה, הם לא כאלה מפשוטים, ובאמת הרבה פעמים כאילו, אם אתה מקפיא אותם יותר מדי, יש להם אוכל מוגבל,
fail, וזה לא, הלחם לא תופח. ובאמת, היו פה איזה חבר'ה, באיזשהו מאמר, אמרו וואלה, נשמע לנו תפור על אבולוציה, אם ניקח את השמר הזה, ונגיד נעשה, לא יודע, ניקח בצק קצת, נקפיא אותו במקרר, נחלק אותו קצת, נמצא את החתיכות שכן תפרו, ניקח רק מהחתיכה שתפרה את השמרים, נרבה אותם פשוט נעשה איטרציות, אז נוכל למכור את זה לפיסברי ונעשה מיליארדים. והם כתבו איזשהו גרנט על זה וזה, בסוף לא נראה לי יצא מזה משהו יותר מדי, בגרנט הזה. אבל הקונספט, אני מקווה שההצעה הזאת היא די ברור, אתה לוקח את השמרים, עושה להם ככה פרופוגציות, אתה יכול לעשות את זה בשביל קונטיניוס קלצ'ר, מקר טמפרטורה, כל פעם שהוא יורד, לעשות להם סלקציה לשמרים. עכשיו אני לא עשיתי את זה, יש לי בעיות אחרות בחיים, אבל לחבר'ה מהמעבדה של צחי פיפל, מכון ויצמן, אשכרה הרימו את הכפפה ופתחו תחרות שהיא פתוחה לכולם, לפחות הייתה פתוחה לכולם, נרשמו עליה לא מעט קבוצות מאוניברסיטאות, אף אחד לא נרשם מ-DIY, נראה לי שמישהו מ-DIY ירצה להירשם, אפשר להשאיר אותו קודם, וזה בעצם מה שנקרא אבולטון, הם מציעים איזושהי מטרה, והמטרה יכולה להיות שמר, שמצליח לשרוד, להטפיח את הלחם אחרי תקופת הכנה הכי ארוכה ומקרר, ובעצם אומרים, עכשיו לכו אתם, כל אחד תבנו את המכונה שאתם רוצים, תחליטו על הפרוטוקול אבולוציה שאתם רוצים, אז פה הם עושים באמת ללואו טמפרצ'ר שוב, זה לא שמרים שמטפיחים במקרר, אבל הם עושים תחרות, חייתי שמרים אוהבים 30 מעלות, ושמו אותם ב-20-15, זה לא שהם לא גדלים, גדלים כמו צו אבל. אז הם אומרים, אתם תאפשר, תעשו לכם מה שאתם רוצים, תבנו איזה מכונה, תעשו איזה ניסויים, תעשו לשמרים מה שאתם רוצים, והראשון לראשון 2017, תבואו למעבדה, כולם מסדרים את השמרים בשורה, שמים אותם באינקובטור של 15 מעלות, השמר שגדל הכי מהר, הוא מנצח, והוא זה שהוא מסמן למעלה. אז אם פה למישהו יש רעיון, אז הוא מוזמן להירשם, ובאמת זה גם השמרים וגם החיידקים, גם פרוקריוטים, מי של פרוקריוטים, גם פרוקריוטים, זה בשבילו. ומעבר לזה, אני רוצה להציע פה יוזמה אישית, אז זו המעבדה שאני עובד בה היום יום, מעבדת מילום, מכון ויצמן, ואנחנו גם מציעים צ'אלנג', כאילו שזה לא כזה צ'אלנג', אני אחד התחביבים שלי, זה באמת להרכיב מערכות כאלה אלקטרוניות, את הניסויים אני עושה מערכות גרמניות יקרות, כן, מה לעשות, אבל בשביל הכיף אני אשחק עם מערכות תוצרת בית, ואני מתרכבתי פה איזושהי מערכת, מערכת ראשונית קראתי, שעומדת פה, ומי שאוכל זה יוצא להבין בדיוק מה כל חתיכה בה עושה, אני אשמח להסביר לו, כי אחרי שאתה מרכיב אחת כזאת, אתה גם אמור לדעת, ויש לנו כמה מערכות כאלה במעבדה, ולא יודעים להגיד, אבל בגלל שאני די עסוק, אין לי זמן, אין לי מספיק זמן פנוי לתפעל אותה ולפתח אותה מעבר להרכבה הראשונית ולדאוג שהיא עושה את מה שאני עושה את זה הבסיסי. אני צריך עכשיו לכתוב גוי וצריך לפתוח עוד מערכות לשחרר את הלרים של הבקרים וצריך לעשות טיולים ולראות שהכל עובד ושירובס לי שכל הרוס חודש ברצף. ולצערי, באמת לצערי הרב, אני תפוס בדברים אחרים. אז רון, בוס שלי, שהוא ברון, אמר, תשמע, שלח את זה לאוויר העולם. אם מישהו מעוניין, יש לו איזה יכולת להתחייב כמה אחרי הצהריים, אבל כאילו להתחייב, להגיד, אני בא פעמיים בשבוע, עכשיו עוד חצי שנה, ורוצה לעבור למעבדה, אני אדאג לו כרטיס עובד של מכון ויצמן, הוא יקבל תדרוך, בטיחות, מתוך, הכל בסדר, והוא מעוניין לבוא ללמוד קצת על המערכת הזאת, ללמוד איך להרכיב אותה בעצמו, וגם להביא אותה למצב שהיא להפוך להיות פלטפורמה באמת fully operational, אז האימייל שלי פה, אתם מוזמנים לשלוח לי אימייל, תכתבו כמה מילים על עצמכם, מה הרקע שלכם, וכמה באמת אתם committed לסיפור הזה, ואם זה יתאים לשתי הצדדים, אז אנחנו יותר מנשמח לגרום את זה לקרות. זהו, תודה רבה, היה תענוג, בסוף לקחת את יותר מחצי שעה, מקווה שלא סבלתם. הקבוצה קייג'ים של בן גוריון השנה, הם עובדים על פרויקט לעשות פירוק של פאסי. כן, הם גם היו, וגם עכשיו שתיים בדרך כלל מסתירנט בבייטמן, הם עברו עוד פעם, מחל חבר'ה, וכאילו, הוא יזכיר את זה. דבר ראשון, מגניב, תודה רבה, אני אשמח להתנות אליך עוד מעט. דבר שני, שאלה שהיא קצת פסימית. אני רואה הרבה מאוד יכולות, נגיד, ליצור חיידקים עמידים לאנטיביוטיקה, ובטח עוד דברים שיכולים להיות עם השלכות מאוד שליליות. בעיקר כי חיידקים מתפזרים במהירות וקשה לעצור אותם.
איך עוצרים דבר כזה? איך מונעים מהאנשים לעשות שימוש לא נכון בטכנולוגיה? זה שאלה קשה רצינית, שאין עליה תשובה סגורה. מישהו יצליח, מישהי יישאל. ביולוגיה באמת, חסמי כניסה לביולוגיה באמת יותר מיוחדים. זאת אומרת, בעיה שהייתה קיימת, לפני 3-4 שנים, התפרסם מאמר באחד באמת ה-Impact Papers, שבאמת מעבדה לקחה ושחזרה במעבדה תהליך אבולוציוני של וירוס שפעת רגיל, הפכו אותו לשפעת העופות, גם לא סתם שפעת אחת לקחו את הצעד קדימה, הפכו את זה שפעת העופות מדבקת בנשימה. זה כאילו הכי גרוע שיכול להיות. למה לעשות דבר כזה? אז יפה, אז הם אמרו. אז הם אמרו, בואו נעשה את זה בסביבה, עדיף שזה פעם ראשונה שיקרים לסביב מעבדה, שנבין מה הסבירות, איזה מוטציות, ואולי כבר נתחיל לעבוד על החיסון, ושנתקל בזה פעם ראשונה באוטבריק. ובאמת כצפוי, באמת התגובות כאילו קוצצו את הגג, מכל מיני כיוונים, באמת בשאלו שהמדע, ביום יום, אתה יודע, אתה עובד, אתה לא חושב עליהם, אבל אתיקה ומה זה אומר, ואחריות מדעית. זה אמור לקרות לפני שהטכנולוגיה הזאת יוצאת לפועל. בעולם אידיאלי זה נכון, אבל בפרקטיקה זה תמיד קורה אחרי, כי עד שמישהו לא אומר, רגע חבר'ה, מה זה שנייה פוס, זה יכול להיות מסוכן, אנשים פשוט מתקדמים, אתה יודע, המדע זז קדימה, ויש איזה, בגלל איזה שלב שאתה אומר, רגע, בואו שנייה מסתכל אחורה, ואומר, וואו, כאילו, בואו נעצור ונחשוב, אבל אתה יודע, זה לא קורה כל יום. נשמע שעבר, לא יודע, אולי אני לא מבין מספיק, אבל נשמע שעבר מאותו שלב הזה. אז תראה, זה כבר שאלה פוצל, זה באמת צריך אנשי מקצוע לשבת ולדבר על זה באופן טכני. זה כל המצאה טכנולוגית או כל קדמה יכולה לעלות חששות בתחום של ניהול סיכונים. עכשיו באמת, אני באמת, גם פרסמנו מאמר על אבולוציה, וזה לא היה אפילו אבולוציה על אנטיביוטיקה, זה היה אבולוציה משהו תמים מאוד, וקיבלנו לא מעט ריקושטים על רגע, מה אם הדבר הזה יצא החוצה ועכשיו הוא יעשה חינגר על כל החיידקים להשתלט על העולם. והתשובה היא שאין איזה תשובה, אף אחד לא יכול לבוא ולהגיד שאני אעשה פה את החשבון, 100% ביטחון שלא יקרה כלום. אבל זה כן תחום של ניהול סיכונים. וצריך לשבת ולבצע הערכה, כי נמצא בכולנו כמדענים, לנסות ולהבין מה הסיכויים פה ומה הסיכויים פה ומה הסיכויים פה, וגם לפעמים להגיע למסקנה, שלהגיד, וואלה, הסיכוי כזה קטן, אבל השלכות הפוטנציאליות הן כאלה דיזסטרס, אני לא עושה את זה. לא מעוניין בכלל, אתה יודע, לא רוצה לקחת החשבון שטעיתי באיזה סדר גודל בחישוב, וזה יכול לקרות. מבחינה, בסופו של יום, אז יש פה שתי לרים של מחקרה, העצמית, האתית, האחראית של המדענים, ומעל זה, שאני חייב להגיד מבפנים, לפחות במכון ויצמן, בסדר שאני אספר לה, היא ברמות הגבוהות יותר. המדענים באמת שמעים, לא מפרגרים. גם אם הבלנס עושה משהו שהוא מזיק מקום לא יהיה, כן? אז זה באמת ברמה גבוהה. מעבר לזה, אין מה לעשות, יש את הלרים הרגולטוריים. והיום אנחנו יודעים בעולם של DNA synthesis, כן? שבעצם כל אחד, אפילו חברה מסחרית, להוציא הזמנה, איזשהו רצף DNA שוויראלי. עכשיו זה, הרבה הרבה עושים איזה פרופוגנדה, זה לא כזה פשוט. יש לזה, יש נקודה. זאת בעיה מערכית, כאילו שעצם העובדה שיש לך חברה פרטית שיכולה לקנות וירוס, ובוא נגיד, במקביל גם לפתח את התרופה. ואם זה נעשה כבר, יש פה בעיה. כשהיו אותה ניפסת את הפרטים, נגיד כולם מהכמות שאפשר להגיד אקדחים. בסופו של דבר... אז זה נכון. אוקיי, אבל אז מה, פרוסק שם את כל המפרשות? זה... אז איך זה נפתר? איך אפשר ליישם את זה? מה שבטוח זה לא נפתר. אבל, בואו אם התחום מעניין אותך, אז אני יכול להפוך אתכם לתחום של באמת שהוא, מה שמסיקה עכשיו, באמת מה שאני מסתכל עליו, אני אומר, באמת חייב לצמר שלו, זה תחום שנקרא ג'ין דרייברס. ג'ין דרייברס, אני לא יכול לפתוח את זה בכלל את הדיון, כן? אבל ג'ין דרייברס זה באמת משהו שאתה אומר, בואו נשניה נעצור, נחשוב על זה, לפני שעכשיו רוצים לעשות אינסוף ניסויים, כי... ג'ין דרייברס זה בעצם איזשהו יכולת ליצור סופר אבולוציה, כאילו אבולוציה שהיא בדרך כלל אבולוציה בטבע, אז יש לה את הסטטיסטיקה שלה, לא תמיד כולם כאלה, בוא נגיד, ג'ין דרייברס יכול לבטא את הקטע של הווריאציה באוכלוסייה, בתיאוריה, כן? זאת אומרת, אני עכשיו מייצר 1,000 ילדים, בהגדרה אמרתי לכם, מוטנט אחד תמיד, זה, תמיד תיווצר הווריאביליות, אישה לעצור את האבולוציה. ג'ין דרייבר בתיאוריה, זה קונספט תיאורטי ברמתו היומית, כן? זה לא איזה משהו שעכשיו עושים במעבדות, אתה יודע, שכל אחד משחק עם זה. זה איזשהו משהו שיכול באמת זה איזשהו רעיון ביולוגי שבאמת יכולות לו השלכות שהם כאילו, אתה יודע, מעבר לסקופ הרגיל במעבדות. וכדי, זה לא כזה מטריד אותי כאילו מבחינת הביולוגיה, כן? אנשים, אתה יודע, כל
מכון לנשק ביולוגי שמתעסק עם וירוסים ומסכנה יותר גדולה אנושות מהקונספט של ג'ינדרייבר, אבל זה אבן דרך אינטלקטואלית טובה למדע. עכשיו יש באמת משהו שצריך לשבת לדבר עליו, לראות איך זה, איך זה יתנהל כי, ומה אנשים יעשו. ובאמת יש ניסיונות לעשות את זה כמו שצריך, זאת אומרת, קוראים המדענים באופן יזום, פונים לרגולטורים, אומרים חבר'ה בוא נקים ועדות, המדענים באופן יזום, המעבדה שחוקרת הזה אומרת, שמור חבר'ה זה גדול ממני, אני עושה קונגרס שרק מתמקד בביו-אתיקה ובסייפטי רגוליישן. חלק עצום של המחקר בכלל לא הולך על המערכת עצמה, אלא הולך על בלמים, מערכות חירום, בלימה, שאתה יכול לשים. תשמע, המין האנושי משחק עם דברים מסוכנים, כן? כאילו, הקורים אטומיים זה גם לא משחק ילדים. אבל יושבו, בדקו, בנו, לפני שהציתו את הפור הראשון, בנו מערכות הגנה, שחשבו שהן מספיק טובות. עכשיו אתה יכול לשאול את עצמך, אני בעד זה, נגד זה, זה, אבל צריך להיות איזשהו טעם. אין מה לעשות, זה גם יהיה המצב מביולוגיה. כמה שנה, אנחנו הדור שיהיה אחראי על זה, אני אעשה את העבודה שאתה מוצא. גם רעיון של לעשות תשכח כאילו שמשהו חיוך היה חצרת וצורך כדי לבדות את זה. עוד פרויקט הייתה. אי אפשר לצאת לתו, ממש בסיבות. כן, בן גוריון 2000 ו... המערכות הגנה, חלק חלק עיקר. החיידקים שאתה עושה להם אבולוציה, הם בהגדרה החיידקים ששמים בהם ברקסים, שמים, משתדלים לעשות אותם כמה שיותר נכים, כן, שגם אם יעברו אבולוציה הם יהיו עדיין כ-10 יותר נכים מהחיידק הכי חלש בטבע. זאת אומרת שהם לא יכולים, אתה יודע, זה... יש בזה הרבה אמת, כן, בחשש הזה, אבל מצד שני אתה גם יכול להגיד, לא יודע, נגיד, עשינו אבולוציה לתירס, כן, והתירס לא השתלט על העולם, כן, אתה לא רואה תירס נזרוקים בכל מקום לתירס. זה נכון, זה יודעין סלקטורי. עכשיו יש את השעה, אם אתה רוצה לעשות את זה, אם הדוקטורט שלך יהיה לעשות את הווירוס הכי מדבק שיכול להיות, לא מישהו פה ירים את זה. אם אתה סתם עושה עכשיו, לא סתם, אתה עושה אבולוציה לחיידק בזה שיהיה כמה שיותר פלורסנטי ויעיר כמה שיותר מהמבחנה, לחשוב שמזה תיפתח הרעה, לא טוב, רוב הסיכויים שלו. אתה לא עושה לחכים. יש לי חצי תשובה. אני באה מהתחום הזה, הגנוס, של מולטי-דאג רזיסטנט, חדיקים. יש לי מקררים פה ביחלון. כמויות אדירות של חיידקים שהם לא עובדים לחיידק, אלא לכמה. אתה לא רואה אפידמיות. אתה לא באמת רואה, זאת אומרת, יש אפידמיות שהם לא יודעים. אבל יש איזושהי דרך לעצור אפידמיות ברמה לאומית או ברמה ארצית. איך למשל? במקרה, בוא נגיד, המעבדה שאני באה ממנה, זה הבוס לשעבר שלי, פשוט יצרו איזושהי מערכת ארצית, שעולה מיליון כסף, שכל חולה נכנס. לכל הבתי חולים בארץ, עובר דיגום ל-KPC, אוקיי? ואז אותו חולה שהוא נמצא ל-KPC, נמצא בבידוד. זה בידוד מרגש, שכל האחים והאחיות וכל הצוות, ויש שם ציוד יהודי, הם כולם הרבה יותר נזהרים א', וב', אין שם כניסה ויציאה. זאת אומרת, כל החולים מקובצים לאותם המחלקות, ולרוב הם לא יוצאים משם. זה one way. לרמת שכאילו שהראשון יבינו, זה שחיידק הוא עמיד לאנטיביוטיקה זה מאוד בעייתי למי שנדבק עם החיידק הזה, אבל הוא לא צריך להגיד מעבר לזה, אם הוא מחוץ לגוף, אתה יכול קצת אתן או קצת זה, אני תמיד אומרת שיש תרופה לסרטן, זה אקדח, כי אז הסרטן לא מפזר בשביל הפציינט הזה, זה קצת חבל, אבל זה לא... למה אני אומרת? הסרטן גם לא מפזר. אז אנחנו רוצים אנטיביוטיקה כדי שמי שנדבק מהחיידק, אנחנו יכולים לעשות איתו משהו. אבל זה לא אומר שיש חיידק שהוא עכשיו עמיז אנטיביוטיקה, אז עכשיו זה יהיה בכל העולם. כן, אבל... זה לא... זה באוויר, שם זה נהיה קצת... המשחק מחשב כזה לא עושה. אבל זה בסדר, זה גם וירוס, זה לא חיידק. כן, זה וירוס, זה וירוס, זה וירוס, זה וירוס. זה כמעט מורג את כל העולם. אני אומר שזה כמו מאחורי זה, זה סיסטרציה. זה קראוד פאנדינג.
אז תודה רבה לני. מי שקנה פה בבניין ויש הנחה למי שלא יבואו לקמפוס, יש מכשיר בכניסה להעביר בו את הכרטיס בשביל לקבל את ההנחה. אנחנו, יש לנו פה בחורה על 9 בתחושה אני אשאלת את זה יותר מוכר, מוזמנים כבר נטוורקינג, לדבר, להעלות רעיונות, מה אפשר לעשות עם אבולוציה, איך לעשות אבולוציה, או כל העניין אחר שיש לכם. יש לנו פה את אמיר מגיקון, מוזמנים לשאול אותו שאלות, כי אנחנו רוצים מאוד לקדם את העניין של הפרויקטים של טכנולוגיה באימא. יש פה את גיטה, כמו שזכרתי, שמכנה את קורס פיליולוגיה, ואת קרן ילדי פה. כן, שאני אגיע את המשפט עשרי. תגלו. אתם שומעים אותי ככה? כן, סליחה. היה לנו מיטאפ לפני איזה חודש, ומה שעשינו בסוף זה היה פשוט ממש ממש בקצרה מהר, רק להגיד את השם פרטי ומה אתה עושה, מה הרקע או משהו, כדי שנעשה נטוורקינג יותר יעילות, שנבין מי. אני רוצה גם להציג את הקורס שאני רוצה לעשות, ואני רוצה גם להבין מאיפה אתם כדי להבין איך להסביר את הקורס, אז אם זה לא מפריע יותר מדי, אפשר אפילו להתחיל עם איריאן והלאה. כן? ממש ב... ספרי על הקורס שלה. כן? אני אשמח לומר, אני אשמח לומר משהו בחצי משפט, רק מי שממש רוצה אולי, בסדר, אבל... כן. אז קוראים לי עמית, אני מאוניברסיטה העברית, מרכז היזמות שם, ואנחנו ממש ממש רוצים, אני גם איתן באופן אישי, וגם ממש רוצים לפתוח פעילות של דיגיטל ספריולוגי. אם יש פה מישהו שרוצה לעזור לנו, בין אם הוא מאוניברסיטה העברית או ממקום אחר, אז אני אשמח מאוד לדבר עם כל מי שרוצה להיות מעורב, תודה. עמית. כן, אני לא אצלכם לכם. אני חושב כאילו שנעשה איזה מעמד משתם, כן? זה לא, זה לא... זה היום, בגלל זה אני רוצה להתאים מי אתם, ואז כן. אז... אני לא נלחמים, אני לא נלחמים, כולנו רוצים, לא. ביחד. בסוף יהיה מקום, אז הראשון שיעשה מקום שאנשים יקרו להם, אם אני אמרתי לאנשים פה, שזה לא צריך להיות אנחנו, אנחנו במקרה פשוט גייסנו כסף, אנחנו מנסים להוריד את ה... אני קורא לזה נרקט אקטיבציה, או כוסה בכבר, ככה קוראים את זה בחברה שקוראים לזה כ אבל חוץ מזה, אם אתה רוצה את היזם, או מישהו אחר רוצה את היזם, ויעשה את זה מפנינו, אני אמחא לו כפיים, ואני אשק לו במעמדה. אז כן. עוד אנשים שאתם עובדים על משהו, שיש סיבה שאתם באתם את אורך לימור של עבודה, משהו שאתם מחפשים, עובדים שהקהליטה לא, אז בסדר. אז אני אציג את ה... כן? הרעש, אני הייתי מקרה פה מתנדב בסדר לעין הציבורי. אין מקרה. ואני במקרה ביינפורמטיקאי בשלה שלי, שיטה ראשונה. ואני אשמח אם מישהו פה עושה פרויקטים ומתעניין יותר במישהו חישובי, פחות רטוב יותר חישובי, שידבר איתי. מאיפה אתה? איפה למדתי? למדתי אם אני עושה תל אביב. אתה מגסים אותי לתאר. אני דאטה סיינטיסט, אני בכלל מתעסק בביג דאטה, באינפורמציה, בעניינים, בסטארט-אפ, משהו שהוא לא קשור לביולוגיה. עכשיו, אוקיי, לי קוראים גיטה, היי, נעים מאוד. אני פשוט הצטרפתי לקבוצה מדהימה של ה-DIY בפייסבוק, וגם תל אביב ביו, וגם המון המון קבוצות, וראיתי אנשים שואלים איזה קורסים יש אנשים ממליצים שיש באינטרנט, חינם, סנטלי ביולוגי וכל מיני דברים. ואמרתי, אתם יודעים מה, דווקא אני יודעת ללמד קצת, אני הייתי מתרגלת לקורס של ביולוגיה מולקולרית והנדסה גנטית, ואין יותר טוב מבאמת ללמוד פנים מול פנים, לשאול שאלות, לעשות שירי בית, לשאול את החבר'ה. אז רציתי לדעת אם יש עניין, אז כתבתי. היה לי מלא תגובות, כן?
סתם לצורך העניין, אנשים פה, הייתם רוצים באיזשהו רמה ללמוד, אפילו אם יש לכם רקע, אבל זה היה קצת מפעם, והיום יש כל מיני דברים של הנדסה גנטית, ואתם רוצים לרענן את הידע שלכם, יש פה עניין בדבר כזה, קורס חינמי בתל אביב, שאני מעבירה, אם יש איזה חור בידע שלי, אז מישהו אחר יכול גם להביא פה שם שיעור. זה מולק, כמובן קריסטר, אבל... זה מעבר לבאזוורד. זה מעבר לבאזוורד. אז אני לא תברקו עוד באזוורד שבא לכם. מי שרוצה, יש למישהו עוד באזוורד להגיד על זה, אולי נכניס את זה גם לקרוס. עוד באזוורד, יאללה. אין מעבר לקריסטר, אבל קריסטר זה... חיי נצח. אני מצאתי את המולקול האלוהי, וזה קריסטר. כן. זה כאילו directed evolution times like 50. תגיד, מה שאתה במתמה? עכשיו... אז רעיונות methodologies, איך בודקים איזו RNA ואיזו DNA ואיזה חברון אני עובדת איתם באינטראקציות ביניהם, דברים מאוד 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 בסיסיים לאנשים שלמדו באקדמיה. זה יכול להיות גם טכניקה ממש איך לעשות הנדסה גנטית פרקטית. עם קריספר, עד לרמה של להזמין את האוליגו ושהוא יגיע ואתם יכולים ממש לשחק עם זה. אני חושבת שלא ביולוג. כן. אני חושבת שכל הלמד לא ביולוגים עושים את זה בצורה מוסכרת. כן, כן. ועשיתי את זה, אז אני יודעת. בשני לאוגוסט, לצערי סגור, אבל עושים קורס שמגיעים את הבחור מ... עושים בלבטה. זה קורס של חצי יום שמרד, זה לא לביולוגים בכלל. עוד ל-VC לדברים כאלה, זה מהפץ הגדול עד לחברות בביו-אקסיונות סיבלית. זה 5 שעות, כולל איזו הדגמה כזאת. אוקיי, חלקים הדוגים שלנו. אבל מה, אין שום, אתה יכול ללמד בן אדם להכין עוגה. כלומר, אתה יודע, מתכונים בביולוגיה, כן, זה נכון, השאלה היא, אבל האם אתה יכול ללמד בן אדם לא ביולוג? זה משהו שדווקא דיברנו על הבגיליה, אין יכול ללמד בן אדם שהוא לא ביולוג, לעשות דבר בצורה מסכנת, אני יכול להגיד לך שאני ביולוג, אז אז קודם כל, כן, קודם כל, בואו נתרכז קצת. יש דרכים כן לעשות קריספר, אני יכולה לעשות את זה אפילו פה, עם קצת בופר, אין ויטרו, על פלזמיד, הכל בלי כפפות אפילו לעשות. אז יש דרך, עשו את זה בצורה מאוד תוך תאים וזה, אני מסכימה, אבל זה אפשרי ביותר, ואני אפילו יכולה... אם הקורס יהיה עד ספטמבר, אוקטובר, אז יהיה לי את הדגימות שלי, כי אני מתחילה את העסק שלי שקוראים לזה CRISPR IL, שזה אני, CRISPR Israel. אז אני כן יודעת להסביר דברים ברמה הכי פשוטה, כי הייתי סטודנטית מאוד גרוע בתואר ראשון, ועד שהצלחתי לעבור את המבחנים ולהגיע לרמה של מתרגלת, זה אומר שיש לי הבנה של ה-idiot proof. בוניקה. אז מה שעשיתי, הכנתי סקר, בדיוק בשביל השאלה שלך, להבין מה הרמה שלכם, מה באמת אתם רוצים לדעת, מה אתם כבר יודעים, וזה נמצא בכל מיני קבוצות. אם אתה, כולם פה ב-DIY תל אביב, בפייסבוק, אם לא, יש לכם מחשב בכיס. פה יש... DIY Bio, Israel, אוקיי? אז אני אשים את זה שוב היום, את הסקר. אם אתם רוצים ללמוד משהו בכיוון כמו שהסברתי, אז אתם יכולים למלא את הסקר כדי שאני אדע מה באמת אתם רוצים, איזו רמה, כמה שעות, תתתה, רוב סיכוי שזה יהיה שתי מסלולים. אבל עכשיו, אני לא יודע לך מה בדעת את זה, קריס, אנשים יבינו, מספיק להיות מסוכנים לעשות גוגל ולהבין. לאחור אחר לחפור ב-80 שפות. את העקרונות, ואני לא יכול להסביר, אין שום בעיה גם לבנם שהוא לא ביולוג, ובנם שעד שהוא לא באמת, כמו שאמרת, לא יכולים להתנסות. ולהתנסות זה שבוע, תוך שבוע אתה יודע לעשות את הרון. ג'נספייס עושים קריספר בוקר ועושים... בינתיים אתם נשמעים לדי-איי-ווי בעיה וזה, נכון? כן, אוקיי, תודה רבה.
היי, אז שלום לכולכם, שמי אמיר, ויש פה גם את אורי, ואני חושב שלא זוכר את השם שלך, אבל יש שם עוד מישהו שגם כן כבר היה, זיהיתי אותו לפחות בעוד איזה ביקום אחד, ואני רוצה להגיד לכם, להזמין אתכם קודם כל להגיע לגיקון, שיערך בספטמבר הקרוב, להזמין אתכם להגיע עוד לפני כן, באמצע אוגוסט, למה שנקרא פריקון, שזה יום שבו ניתן להתחבר ולהכיר ולהבין את זה בצורה הרבה יותר ממוקדת, בעצם כמו החצי שעה שהייתה לנו עכשיו על ביולוגיה סינתטית, חצי שעה כזאת ואז מינגלינג ספציפית לקראת גיקון. גיקון זה אירוע של שלושה ימים בסוף ספטמבר, בסוף שבוע בחוף ים יפהפה ליד קיסריה, שהמטרה שלו היא לעשות דברים שאין להם מטרה, למרות שלפעמים מוכנים להכניס גם פרויקטים שעושים באמת משהו, הרעיון שם הוא שאנשים באים ועושים, לא באים ויושבים ומדברים, או באים וחופרים, או באים וחושבים, אלא ממש מתנסים. בתור דוגמה, יש לי כאן את הפרוטוטייפ של הפרויקט שלי מלפני שנתיים, מה שאתם רואים כאן זה בסיס של מצלמה היפרספקטרלית, אוקיי? קחו את הדבר הזה, שימו לו מצלמה בחלק האחורי, ופשוט תסובבו אותו בצורה הזאת עם היד, תוכנת עיבוד קטנה על המחשב, שלושה ימים, ויש לכם ביד מצלמה היפרספקטרלית, שבמעבדה לא תמצאו לפחות $10,000, תאמינו לי, חיפשתי. אז אנחנו מאוד מנסים לראות איך אפשר לקחת את הטרנד של ביו ולהכניס אותו לתוך הגיקונים, לתוך האירועים הקרובים שלנו. הגיקון באופן כללי בשנים האחרונות התחיל להיות עם כמה טרנדים שונים, יש גיקון גרין שהוא בסביבות פסח, ניסו לעשות גם גיקון מד וגיקון ביו וגיקון אושן או גיקון בלו קראו לזה, אז הרעיון פה מאוד מאוד פתוח והמטרה פה היא קצת כמו שאמרתם שם קודם, לקחת הרבה מאוד אנשים שיש להם הרבה מאוד רצון טוב, ולערבב אותם ביחד, לעשות להם איזשהו אקסלרטור, לשים אותם על טרדמיל, ולהריץ אותם בשלושה ימים, שיצטרכו להתערבב ולעשות, לנסות להוציא מזה משהו. אז אני מאוד מאוד אשמח לספר לכם על זה יותר, בנוסף לזה בקבוצה, במיטאפ, בקבוצת פייסבוק של המפגש הזה, פרסמתי לינק ל... לפריקון באמצע אוגוסט, ואתם מאוד מאוד מוזמנים לבוא לעשות סתם איזשהו רעיון שאני בטוח שמישהו כבר עשה את זה, אבל אם לא, מדפסות לפעימת לא חסרות, מדפסות דיו לא חסרות, אבל מדפסת RGB עם חיידקים, את זה כבר עשו? שמדפיסה על אגר? כן. אוקיי. טוב, אז תגידו. אוקיי. אז אתם יודעים, זה לא יכול להיות מופרע מדי, אתם פשוט צריכים לחשוב על זה. אוקיי? דבר אחרון, מישהו לא מכירים, במפגש שלמה, אני הולך להרצות, זה הולך להיות על אקופוניקה, אם מישהו מכן שמה. אקופוניקה? אקופוניקה. זה הדיג'יטל. של היידרופוניקס, ואם מישהו מכם רואה את הרשון שלו תמיד הוא נגבי, מישהו סתם בא לו לגדל משהו, הם מוזמנים להרצאה. שיושבת נכון על הראש, אפילו לא תמיד.
אבל מה יש לדעת?
ערוץ אחר, לא שזה דבר. אה, במקום זה. שהוא בעצם, שאתה צריך לסתוב בטלספקס, הוא עולה 100 שקל לדבר, ואז אתה אומר, מתכנים בית הזה, איך אותו פלאט, איך לסתוב אותו, ואז אתה יכול לסתוב אותו, כשהוא מתחבר כזה, ולארי, אתה מסתכל שם אחד הזה עם הכלגים, אתה צריך איזשהו housing, זה וריאציה שלישית, לעשות סדר בבלגן, זה גם מציג. זה לא, לא מסחרי, לא מצעי לגמרי, אבל נגיד, מה שאני חלק חביב עליי פה, נגיד, האתגר תמיד זה לבנות את העובדים, זה תמיד כאב, בואו נגע במערכות שלנו במעבלה של 30-40 יורו, לא תמיד באים הפיצ'ר הזה, גם באים עם הפיצ'ר, זהו, אם מספק פה זה נחמד, לא אם הייתי יכול להכניס מזלק ורוצים דגימה, אז אין לי בעיה למדוד את העובדים, כמו שאתה, ואז כשמצליק לבוא עם מזלק כל הזמן ורוצים דגימות, מה שעשיתי, זה בעצם עוד משאבה, שבעצם הריצה לי בחוג סבור, שרגע זה לא פתאום יש לך מסתר פשוטה, ואז פשוט אתה מדפיס פה, זה עוד יודע שזה פרויקט אייג'ן, ואז אתה משוטה מדגן, יש לך פה לד, ויש לך פה סנסור בדולר וחצי, של סקטרומטר, ואז כאילו אתה תופס את המחפש פה עם מגנטים כאילו, ואז בעצם הכל רץ בסופרה לתוך ה... ואז בעצם אתה מקבל קריאה לציפה, אתה עושה קריאה לציפה, אתה עושה קריאה לציפה, אתה יכול לדבר באופן מעציף מה עשית ואז פה יש לך מחשב, אתה יכול להגיד אני קורא את העובדים, ואז בדיוק ההליכון, כי העובדי עולה, אני מבין את החוק השיבה וזה. מה שנדר בגלל שזה רסברי פאי, שזה בעצם אובונטו, טוב העניין. וכל הכל כתובה על זה. אז כאילו זה נהדק, זה לא סופר פרופה, אתה רוצה... כאילו כל המערכת בקרה של הסיפור הזה, לדעתי, אני לא חושב עוד כל השיב, וגם, עברנו כבר זה לא בפייט מיישים. וזהו, ומה עד יש פה שהוא שווה לזכור, מה הטמפרטורה, הכל כבר, הכל כבר כזה סטנדרטי, אחרי שהטמפרטורה, יש לך טורטוריה, תרשו אותה בשתי נקודות הרס בריפאי, תוריד את הקבילה שכבר קיימת באינטרנט, וזהו, אתה סוביל טק, הוא מתחת על הטמפרטורה. ואז כאילו עכשיו יש לך את ה... אתה פשוט יש לך את הגוף חיבור, אתה אומר, איף הטמפ גדול מזה, קאט אוף, חבר זול, קטן זה, וזהו, זה מסתובד כאילו. לא, אז אוקיי, אז בואו נהיה בתכלס, כן, זה להגיע למצב הזה, זה יכול היה לקרות קאט יבוס מנסקי, כן, וזה הייתי משהו כמו ארבעה חודשי עבודה, אבל מה זה פארטיים, כאילו, שעה, פעם בכמה ימים, שעתיים כאן, נהיו לילות כאילו שאתה חושב ובודק, שאיר כמה זה לא עובד, איפה כאן כאילו נכון, זה להגיע למצב הזה, זה הסדר גודל של מפעמים, בלי חישוב של זמן עבודה שתי שעות ושתיים כאן. $500, שהיום אני יכול להגיד, הבאס מג'ורדי של זה, הלך על תלויות שעשיתי, כי הפנתי חלקים מהנפונים, חלקים משהו יום עצמו לא עבד, הפער הצליסט עצמו, לדעתי נהגיע למערכת היום, שאתה יודע שהוא עובד את התפיחות, אם שאתה קבצים, אתה יודע בלי כמה להזמין, בלי זמן עבודה שלו חמוד בזה, שאני מעריך אותו בשש שעות עבודה, לפער הצליסט להרכיב כזה דבר, אתה יודע מה אתה עושה, עצמות $150, נגיע לשני מערכות כאלה לרצות, ויש פה כמה שכותר אופנה כדולה יותר, וגם אחרי זה קצת פיצ'ר עם... היום, זה ביגרון של מושטייק, כמו שלא דיברתי עליה, אבל את המערכות הפשוטות יותר, כדי לסתת באופן מרתיע, יש לו שירותים יותר, אני יכול להגיד להגיע לה... אני לא חייב את כל הפיצ'ר. אני רוצה את זה לדעת, זה לא שירות, זה לא שירות. יש כל מיני... כן, זה עושה סמפריק, ועכשיו עולה ספייה. זה רק, זה נעדור שתי... לא, זה עיקרון, אני חייב לראות אותם ביחד, משהו להעביר אותם מרצית, אבל בסוף זה... כל אחד מהם אוטונומית, אבל לא היה עוד פיצוי בפיקד. זה, זה לא כל האינטרנט, כאילו... כמו שאומרת, זה לא היה... זהו, תופסים לי ששיגעת את הדיקות. אני רוצה לבוא למעבדה ולמוד את כל דבר פה עובד,
להיות מוכן לתת את היומיים בשבוע, לבוא לארבע חמישות כל פעם. אין... זה לא DIY, זה ממש פעם. זה הסנטור שאתה שואב מכאן. יש כאן נותר שכאן נתקרקים, הוא פשוט מפוק סגור, זה רץ כל הזמן בנקיבה הזאת. ופה יש מנורה, סנטור, מסעילה דרך לבית הזאת. אני כמות הראש אומרת, אתה יכול לדעת את החירות של הכניסה. ולפי החירות של הכניסה, אתה יכול לסוגר כאילו, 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 ולכן זה סיפות של הבקרים. עכשיו זה סיפות של הבקרים. לא, לא. אז גם טמפרטורה נראה כך. כל זה כמידים שלך, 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 מה לגבי
כן,
הוא מייצר תיאוריה, אבל במבחן נגיד שהוא שואל, האם התיאוריה הזאת עומדת מול המציאות, כמו שאנחנו נבחן את המעבדה. תיאוריה זה סיפור, כאילו אבולוציה זה סיפור, זה מישהו למסיפור. אבל מה לעשות, כל... הוא מוכיח אותם במעבדה, זה לא איזה מתיאוריה. זה המוכיח, זה חיזה לדיון. אין הוכחות, יש עדויות הוכחות. אין הוכחות לשום, הוכחה זה שאלוהים לבוא, מה זה מתמטיקה? זאת אומרת שיש לה אנליטית, אתה יכול לפתור. בשום דבר, המדע בהגדרה מספקת תימותן למודל, זה מה שאנחנו עושים במדע. אנחנו נותנים, בסופו של דבר מגיע מצב, תמיד, גם כוח המשיכה זה תיאוריה. מישהו אמר שיש כוח שמתנהג לפי איזושהי משוואה, ולא הגעת למשוואה, ואמר, הנה, תראו, זה תיאוריה. עכשיו, כל מה שאתה נופל לרצפה, דיברת פחה לתיאוריה, אתה זורק כדור, הוא קיום אחר, דיברת פחה לתיאוריה. בכל מקום יש הוכחות לתיאוריה, זאת אומרת, רגע. היא לא הוכחה, היא לא אנליטית הוכחה, עוד לא נמצאה נגמה סותרת. היא סותרת. אם קיים אלוהים, יכול להיות שהוא פה להפרס אותי. לא, יכול להיות שיש מקומות, יכול להיות שיש איזשהו עיוות בגלקסיה, שבו כוח המשיכה יורד כמו בשלישית, או בשתיים ברבע, לא יודעים, אנחנו בונים תיאוריות, מה שנקרא מודלי עבודה. אם עד היום, כל התצפיות מוכיחות למודל עבודה, אז כאילו, למה לי להבין משהו אחר? המודל עבודה זה עובד כאילו. מישהו רוצה להבין משהו אחר, כאילו, כמו שיבואו משהו להגיד, שמע, אין כוח משיכה, ואז יתפוס מהבניין, יגלה שהתיאוריה כנראה כן עובדת, כי אפשר לעשות את זה שהוא ידע, נפגע במספר מירות של 250. כן, לזה יש לו צפור. מה זה מספור האלה? צפור האלה, זה לא מהר סיני, זה מודל. מישהו אמר, נראה לי שכוח המשיכה מתנהג כך. ואז עושו אלפי זאת אומרת, זה כל המשיכה, זה תיאוריה, שיש לה עדויות, לא? זה לא מוכרח. מה יכול להיות? מוכרח זה מוכרח באנליטיקה. שאתה אומר, A גדול מ-B, B גדול מ-C, מוכרח ש-A גדול מ-C, תחת שלך. יש לך מוכרח שאתה לא חושב. יש במתמטיקה גם אקסיומות שאתה נותן. יש מערכת אקסיומה. הגדרה של נקודה. בהינתן האקסיומות, לא יודע, כמו שיש גיאומטריה, אנחנו נראים את הכל פעם. אתה יכול להגיד שזה תיאוריה מדעית מאוד חזקה, אבל אני אקח את האקסיומה להתקדם. אני יודע אם הוא תצביד הרבה מאוד טענות גיאומטריות, והטענות האלה נכון, ניסויים אני לא נכון שאני אגיד איזה מתמטיקה. חזקה, אולי יום יבוא ומישהו יעשה ניסוי, זה בסדר. הוא לא עושה במעבודה שבו נצא מעצמת מקצות. כן, הוא לא עושה שחיידה קומית נוצא מחיידה קומית. אולי ביום יפה, אולי יחיד לגעת עבודה מהשמיים, ויצא לנו מעדם מסתכל עליהם על הפרטורה. עוד עשור. עכשיו, אני מגדים, הם מתמחשם, מה שבאו, הצעירים האלה לא עושה שבחור. שיש אבולוציה של בניין של אלוהים, שתגיד, אין לי בעצם מקום אצלך לדור מה שאתה שתם, מה, לא תגיד. לא יודע, אני חושב שאתה עושה לי מוכר מציאות, שקל אוכל, אני יודע, למה, לא, אמרת, לא כזה, אבל לא היה כזה, אני חושב שאתה כמדען, לא יכול להגיד, מי שוקח מדענים, מביא בצימות, מה שאני יכולים או לא יכולים להגיד. כן, אבל... דן לא יכול להגיד... לא, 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 יש את מה שתקרא עיקרון שהבוס מאוד אוהב, הוא אומר אוקאם רייזר, כן, זה עיקרון שהוא, האתר שלו, הוא אומר, זה עיקרון, הוא אומר, שתי דברים שסברים, והסבר כאן יהיה פשוט, אז נכון שאנחנו לא יכולים להגיד לדברות של 100% שההסבר הזה נגיד, יש לי הסברות שהם שווים בעובדות שמוכות, אבל אתה יותר